את הדוברים של... סליחה, לא, אני אתחיל בלהתנצל עבור פרופסור בני פורט, שמרגיש מאוד לא טוב ולכן מתנצל אך לא יוכל להצטרף אלינו. אז אני אציג את הדוברים שכן יש לנו היום. לאחר מכן הם ידברו ברצף, כל אחד בין, כל הצגה תהיה בין 18 ל-20 דקות, אחרי כן אנחנו נבקש מהם להגיב אחד להרצאה שלי, של השני, ואחרי כן נפתח את זה לדיון של הקהל. אפשר לשלוח שאלות בצ'אט אם רוצים, אם זה יותר נוח לכם. זהו, זה המשק בית. עכשיו הדוברים. אז ההרצאה הראשונה שיש לנו היום, מעביר אותה נפתלי משל. נפתלי הצטרף לחוג למקרא ולמדעי הדתות באוניברסיטה העברית בשנת 2016. מחקרו מתמקד בתנ"ך בהקשר של המזרח הקדום ובפרשניו המוקדמים. במסגרת המחקר הרחב יותר של דת, יש לו עניין מיוחד בספרות סנסקריט. ספרו הראשון, The Grammar of Sacrifice, בוחן את האינטואיציה העתיקה לפי טקסי הקרבה כמו שפות נשלטים על ידי דקדוקים, grammars. תחומי העניין שלו כוללים מודלים עתיקים למדע הטקסים, מערכות זיהום וטיהור ומנגנונים של כפילות בספרות החוכמה. בעבר לימד במוסקו State University for the Humanities ובאוניברסיטת פרינסטון. הדוברת השנייה שלנו היא עורך דין עדנה הראל פישר. עורך דין הראל פישר היא עמיתת מחקר במכון הישראלי לדמוקרטיה. היא מובילה במכון את נושא מדיניות תרבות בישראל, ממלכתיות במשפט הישראלי וחופש ביטוי. בשנת 2020 התפרסם מחקר מדיניות מקיף פרי עטה, ממלכתיות ומדיניות תרבות. בנוסף היא עומדת בראש תוכנית המכון לקידום ערכי השירות הציבורי ומאבק בשחיתות שלטונית, ומשלימה בימים אלה מחקר מדיניות בנושא ממלכתיות השירות הציבורי. עדנה שימשה במשך 25 שנים בתפקידים שונים בשירות המדינה, בעיקר בשירות המשפטי, והאחרון שבהם כיהנה כראש תחום ייעוץ וחקיקה כלכלי במשרד המשפטים, והייתה אחראית לרגולציה במגוון תחומים של פעילות המשק ולסוגיות רוחב בתחום הרגולציה הממשלתית. בין תפקידיה בשירות המדינה שימשה גם כיועצת המשפטית של משרד המדע, התרבות והספורט בשנים 99 עד 2003, וכן ליוותה במהלך השנים ובתפקידים שונים את ההיבטים המשפטיים של החלטות מדיניות בתחומי ההשכלה הגבוהה ובתחומי המחקר והפיתוח בישראל. שני הדוברים האחרונים הם שניים שהם אחד, אחרונים חביבים. דוקטור רננה קידר היא מרצה למשפט ומדעי הרוח באוניברסיטה העברית בירושלים. היא בעלת תואר ראשון במשפטים ומדעי המדינה מאוניברסיטת תל אביב ודוקטורט בספרות השוואתית מאוניברסיטת סטנפורד. במחקרה רננה חוקרת את התגובות המשפטיות לפשעי זוועה המוניים והפרות שיטתיות של זכויות אדם באמצעות שימוש בניתוח טקסט אלגוריתמי. מאמריה פורסמו בבמות מבולות כגון ה-Law and Society Review וה-Journal of International Criminal Justice. לפני לימודי הדוקטורט של רננה שירתה כעורך הדין במחלקת בג"צים של פרקליטות המדינה. אחרון חביב, דוקטור אבי שמידמן, הוא מרצה בכיר במחלקה לספרות ישראל לספרות עם ישראל, סליחה, באוניברסיטת בר-אילן. הוא חבר יועץ באקדמיה ללשון עברית וראש צוות המחקר במרכז דיקטה, שהוא המרכז הישראלי לניתוח טקסטים. הוא סיים תואר ראשון במדעי המחשב בישיבה אוניברסיטי ותואר שלישי בשירת ימיים באוניברסיטת בר-אילן. מחקריו בפיוטים עבריים מן הגניזה הקהירית, בהתפתחויות טקסטואליות בליטורגיה היהודית של שי עגנון ובאלגוריתמים ממוחשבים לניתוח טקסטים עבריים. אז נתחיל. נפתלי, בבקשה. תודה רבה. אז ראשית הייתי רוצה לפתוח במשפט של תודה, תודה לכל המאמינים, תודה לוויביאן, לאילן ולליאורה, במיוחד להזדמנות לשוחח בתקופה האחרונה על הנושא של זכויות אדם והיחס שלו והמקרא. זאת גם הזדמנות טובה מאוד להתנצל בפני שרון, שנאלצתי להחמיץ את ההרצאה שלה אתמול על הזכות להקים משפחה בעצם. זה היה במטרה לממש את המחויבות האישית שלי, שנגזרת מכך שמימשתי את הזכות להקים משפחה. בעברית פשוטה קיבלתי הודעה שזקוקים לי בבית, ונאלצתי לסגור הגול ולסוע. אז הנושא של ההרצאה הוא זכויותיו של אדם במקרא, בראשית א' עד ת'. הדיון שלנו אתמול על זכויות אדם והמקרא ובשיחות שקדמו לאתמול התמקד בעיקר, הרבה מאוד פעמים התמקד בפרקים הראשונים של ספר בראשית, מתוך הנחה שאם אפשר למצוא בתנ"ך התייחסות לקטגוריות רלוונטיות לדיון עכשווי בזכויות אדם, הרי שזה בפרקים הללו, לפני שהאנושות ידעה תת-חלוקה סדורה לממלכות, לקבוצות אתניות ולמעמדות. אחד הנושאים שעלו במהלך המלווים אתמול, וגם לאחריהם, בהתכתבות קצת מילה, בין אפולוגטיקה לבין מודרנוצנטריות. כלומר, מצד אחד הוא בא חשש שמא עצם השימוש בטרמינולוגיה זכויות אדם, מדברנו על תרבויות הרחוקות מאיתנו בזמן, במקום,
ובהנחות היסוד הבסיסיות התיאורטיות שלהן הוא מוצדק בכלל. מצד שני, הוא בא חשש שאם להכיר בשורשיה לתפיסה הזאת, בצורה אחרת, בכתובים מרכזיים מן העת העתיקה, נכתב בהנחה שגויה שהחשיבה על הקטגוריות של אדם או של זכויות היא בריאה מודרנית אקס נהילו. אז אחת הדרכים שבאמצעותה אני אנסה ללכת בין שני המכשולים הללו, כלומר, אפולוגטיקה מצד אחד, מודרנו-צנטיות מצד שני, הוא לעמוד על ההבדלים החריפים, לפעמים החריפים פחות, שבין המסורות הטקסטואליות השונות המרכיבות את השיטה לפתת. ככה אני חושב, אצליח באופן חלקי לפתת להימנע מצד אחד מאפולוגטיקה, כלומר, לברוא מחדש את התנ"ך בצלמין וקדמו, חושב על ספרו המופלא של חיים כהן בהקשר הזה, ומצד שני, אפשר להתשאי יסוד כזה או אחר, אותנו מושתת על מסורת רעיונית אחת, הכרח הדומיננטית ביותר, ששרדה בכתבים הממלאים תפקיד בעולמנו התרבותי. אז ברשותכם נתחיל ישר מהטקסט, אם אני מעלה, אחר כך אני אדבר טיפה על מה הנחות היסוד שלי, מה... שנייה, בוא נסביר, רואים נעשה שר סקרים? רואים את הטבלה הקטנה? יופי, מצוין. אז אני דווקא פותח בשני טקסטים שהם מאוד קרובים אחד לשני, הם שניהם שייכים למה שאנשים שמגיעים ממקרא יקראו לו התעודה הכהנית, ואפילו בעין מהירה, לא נקרא את כל הכתובים, אז אנחנו מדברים על בראשית פרק א', בראשית פרק ת', ויברך אתם אלוהים בפסוק כ"ח של פרק א', כמעט זהה לפסוק ראשון בפרק ת', אחר כך יש בפרק א', רדו, בדגת הים, בעוף השמיים, בכל חיה הרומסת על, ובכל חיה הרומסת על הארץ, כאשר הסדר הוא מרחוק לקרוב, נכון, דג, עוף, חיות, הארץ, בפרק ת' ששם האל מדבר לבני נוח, לנוח ולבניו, בניגוד לפרק א', זה הייתי צריך לומר בהתחלה, זה מובן מאליו, הוא מדבר לאדם, נכון? למין האדם, נכון? יש שם פשוט אדם, זה לא זוג, זה קבוצה כנראה, ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ, אחר כך עוף השמיים, ואחר כך דגי הים, הסדר יתחלף, יתהפך, זה נורא מעניין, כלומר, למה דווקא מן הקרוב אל הרחוק עכשיו? הרדו הזה, שהוא מילה טעונה מאוד ועמוסה, יתחלף במוראכם וחיתכם, אני מניח, כלומר, אפשר לדבר על זה למלא כמה שעות על זה, אבל נדמה שמוראכם וחיתכם קצת פחות מחייב ברדו, רדיה היא, נגיד, היחס שבין מושל לאנשים שהוא מושל עליהם, אז הוא יכול להגיד להם מה לעשות, ובאמת אדם אולי היה אמור האדם, בני האדם יכולים לומר, בעולם אידיאלי שמיד עם הבריאה, לומר לדגים לחרוש להם את השדות, כמדרש חזל, אבל בעולם שאחרי, כשאני רואה נשר הוא בורח ממני, אבל אני בוודאי לא יכול להכריח אותו לכתוב בשביל, לבדוק בשבילי עבודות סמינריוניות, נכון? אחר כך בפסוק 29 ו-30 קוראים משהו נורא מעניין, יש איזשהו... סקאלה נורא פשוטה, אני אגיד אותה בעל פה, לא נסתכל בפסוקים, בגדול, בבריאה, האדם אמור לאכול את הצמחים, בעלי החיים אמורים לאכול את הצמחים, וזה זה נגמר סיפור. אנשים לא יכולים לאכול חיות, וחיות לא יכולות לאכול אנשים, וגם לא זו את זו, כלומר, החצי השני הוא בעיקר מכלל הן אתה שומע עליו, אבל זה מכלל הן אתה שומע עליו חזק מאוד, כי כשמסתכלים בטור השמאלי, כאשר האל מתיר אחרי המבול, הוא משנה את כללי המשחק, פתאום הוא אומר, כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלה, כי ירק עשב נתתי לכם את כל, כך אומר לבני האדם, אומר לנוח, אתם יודעים, עד עכשיו הייתם אמורים לאכול רק ירק עשב, מעכשיו אנחנו מרשים לכם לאכול גם בסל, אגב, בלי אדם, בסדר. יש דבר, עכשיו דברים האלה הם כמובן לא חדשים, וזה אני חושב לפשטות הכתובים, אפשר להתווכח על השוליים, אבל בגדול הדברים האלה מוסכמים ונכונים, כלומר, לפי המסורת הכהנית שבתורה, בני האדם וגם בעלי החיים כנראה היו צמחונים, לפחות עד אחרי המבול, עד מיד אחרי המבול. מה שמעניין הוא שבשום שלב, זה אני לא יודע איך לענות על השאלה, בשום שלב האל לא אומר לבעלי החיים אחרי המבול, חבר'ה, מעכשיו מותר לכם לאכול זברות, נגיד, לאריות. מה עכשיו מותר לאריה לאכול בקר, כמו שעד עכשיו הוא אכל תבן, אז עכשיו גם בקר. הוא לא אומר לו את זה, שזה משתמע, אבל זה משתמע בעיקר מהפסוקים הבאים שאני קורא. כלומר, א', במחילה מהעולם, זה משתמע פשוט כי ככה העולם קיים, נכון? ואין מבול, אז כנראה שזה כך צריך להיות, אבל זה גם משתמע מן הכתובים. כי הוא אומר, ואח את דמכם לנפשותיכם, אדרוש מיד כל חיה אדרשנו. כלומר, האל אומר שהוא הולך להחזיק את החיות כן, כבעלות אחריות, הוא הולך לדרוש את דם האדם מיד חיה שהורגת אדם, אז הוא יחייב, כן, נמצאת דמה בראשה, ומיד האדם, מיד איש אחיו, ודרוש את נפש האדם.
ואז המשפט האלמותי שופך דם האדם, והאדם דומה שפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם, והוא מסכם. אוקיי, אנחנו נעזוב שנייה את המצגת שלנו, נעשה סטופ שר. אני מסכם. ההיררכיה של מי אוכל את מה, היא זועקת אלינו מן האדמה של הטקסט במסורת הכהנית הזו. אנשים וחיות, בהתחלה, אוכלים צמחים, ובזה נגמר הסיפור. אחרי המבול, יש היררכיה יותר מורכבת. אנשים יכולים לאכול חיות, להרוג אותם ולאכול אותם, וחיות יכולות לאכול צמחים, גם אנשים כמובן יכולים לאכול צמחים. אני חושב שהמחבר היה מזדעזע אילו שמע שיש כאלה צמחים שאוכלים זבובים, או כן, אם הוא היה חושב על הרעיון, על האפשרות הזאת שצמח יאכל חיה, זה לא עלה על דעתו ולא היה מקבל את זה. אבל אם ככה, לא יודע אם נכון לדבר על זכויות של בעלי חיים, זכויות של אנשים באכילה כאן, אבל כמה חוקרים מודרניים באמת משתמשים בטרמינולוגיה הזאת, ואני מכיר לכם כרגע מתוך דרייבר, ג'ון סקינר, שכתב 1910, פירוש מאוד נפוץ על ספר בראשית, הוא כתב, God bless them, הוא מדבר פה על, דווקא על הפנייה של האל לדגים ולתנינים הגדולים אחרי שהוא בורא אותם, שהוא אומר להם שהם פור ובור מילות הארץ. In contrast with the plants, whose reproductive powers are included in their creation, these living beings are endowed with the right of self-propagation. יש להם זכות להקים משפחה, כן? לתנינים הגדולים ולדגים יש זכות להקים משפחה, a right of self-propagation, זה בעצם לא בדיוק הקמת משפחה, אבל הזכות להתרבות, by a separate act, a benediction. The distinction is natural, ואז הוא מסביר כמובן שאצל צמחים זה קורה באופן אוטומטי, בעלי חיים צריכים בכל זאת להזדבק בשביל שיוולדו להם ולדות. משתמש במונח של right. אני כמובן לא הולך כל כך רחוק, אני הולך להימנע, אשתמש במונח אולי רשות או אפשרות, במובן שהאל מאפשר את זה בעולמו, לא במובן של זכות, שהוא מובן קצת בעייתי יותר, כדי להבהיר. המטרה שלי בחמש הדקות הבאות היא רק למנות, ובעיקר להעלות שאלות יותר מאשר לקבוע עובדות, הנוגעות להבדלים שבין שני החוטים העיקריים שמהם שזור בראשית א' ותת. רק תזכורת, אני יודע שהדברים ידועים, אבל אני בכל זאת מזכיר. יש לנו שני סיפורים, לא צריך להיות חובב השארת התעודות מושבע בשביל להכיר שיש שני חוטים שמהם שזור הקטע הזה מבראשית א' ותת. הראשון לא כהני מתחיל בראשית ב', דווקא מתחיל ממנו כי הוא יותר יותר אלגנטי אולי, ששם האל מאלתר, הוא בורא את האדם, הוא רואה שאין איפה לשים אותו, הוא שם אותו בגן, מצמיח צמחים, אחר כך אחרי הצמחים הוא מגלה שאין לאדם עזר כנגדו, אז הוא יוצר בעלי חיים, זה לא מוצא, אז הוא בורא את האישה, הזוג הזה אוכל מהפרי שהם לא אמורים לאכול, מגורש, ואז יש להם ילדים, הבל וקין, והסוף ידוע. בסיפור השני יש גם סיפור של אל מסודר, שבורא את העולם בצורה סדורה, תוך שבעה ימים, הוא מאוכלס לפי הסדר, צמחים, מין במינו, חיות מים ואוויר מין במינו, חיות יבשה מין במינו, ואז אדם, גם מין במקרו, המין אדם שנקרא אדם. יש הבדלים נוספים חשובים, אבל לא עמוד עליהם עכשיו, אולי בהמשך משהו, דקה או שניים, אני אתן דוגמה אחת. הטענה הכללית היא שבפרק א' של בראשית, במסורת הכהנית שקראנו בה עכשיו, האל בנה את העולם בצורה מיוחדת, שבה יש ציפיות מן האדם, האל מודיע לו את מקומו בהיררכיה לעומת יתר הבריאים. בעולם הזה זכותו לחיים, אני משתמש במונח זכותו לחיים, זה בעצם זכות לאכול ולא לאכול, כן? היא איננה נגזרת מאותו אדם כאדם. אם משה אלברטה להשתמש אתמול בטרמינולוגיה של as human qua human, הזכות שלו לחיים איננה נגזרת מאותו human qua human, אלא מאותו animal qua animal, כן? גם בעלי החיים אסור להם לאכל, לאכול אחד את השני, או לאכל על ידי צמחים. כלומר, הזכות לחיים היא זכות בסיסית שבה אין האדם נבדל במאומה מבעלי החיים בעולם מתוקן. לא בעולם שלאחר המבול, אלא בעולם המתוקן שקדם למבול. לעומת זאת, הזכות למשול באחרים, למשל, ולקחת מהם את החופש, היא זכות שניתנה לאדם ולא ניתנה לבעלי החיים. היא זכות שניתנה לו qua human ולא ניתנה לבעלי החיים. כלומר, אפשר לדמיין עולם שבו אדם יושב על כס המלכות, הוא מושל בדולפינים ובזברות ואומר להן מה לעשות. אי אפשר לדמיין אדם, על פי בראשית א', כן, העולם המתוקן של בראשית א', שבו דולפין יושב על כס המלכות ומצווה אנשים ואריות מה לעשות. כך בסיפור הכהני. תסתכל לרגע על השאלה של ידיעת החוק. בסיפור שלנו, הכהני, האל מודיע לאדם שאסור לו לאכול חיות, שמותר לו לאכול צמחים, והכוונה, אני חושב לפי הקריאה שלי, אני לא אוכיח אותה כאן, שבאכילה אנחנו מדברים על הרג באופן כללי. בסיפור הלא כהני, קצת יצירתיות, אמנם האל אומר לו לא לאכול מאיזה עץ מסוים, אבל זה מניע, זה בגלל זכויותיו של האל על העץ הזה ועל הידיעה. בשום מקום האל איננו מודיע לאדם שהוא לא רשאי להרוג בעלי חיים, ובאמת הבל הורג בעלי חיים, זה בסדר גמור, כלומר זה קורבן וזה לגיטימי בסיפור הלא כהני, כן? כמו כן, הוא לא יודע שהוא לא אמור להרוג אנשים אחרים. כשאלוהים בא לקין,
ואומר לו, תגיד לי, כל דמי אחיך זועקים עליהם מנה אדמה. קין עונה בתשובה, אומר את המילים לא ידעתי, אמנם הוא עונה אותם על השאלה, נכון, אי הבל אחיך, אבל הוא באמת לא יודע, אף אחד לא אמר לו, ואלוהים ממציא תוך כדי תנועה בעצם את הזכויות הבסיסיות ביותר. יש לי עוד 3 דקות, משהו כזה, שרון? אפילו קצת יותר. מצוין, מצוין. אפילו אם נקבל או לא נקבל את הקריאה היפה של ליאורה אתמול כשומר אחי אנוכי, כקריאה לא סרקסטית, כלומר, יכול להיות שהוא בן אדם, וואלה, תגיד, מה, אני אמור לשמור עליו? כלומר, לא ידעתי, וזה באמת, זאת קריאה. אפשרית אפילו אם לא מקבלים את זה, חייבים להודות שהמצאה, כמו שתמיד בסיפור הלא כהני, היהוויסטי נקרא לו, האל ממציא תוך כדי תנועה, וגם את זכויותיו הבסיסיות של האדם לחיים, ממה וממי, הוא ממציא תוך כדי תנועה. בנושא של מה קורה לאדם שלא כיבד את זכותם של אחרים לחיות, האם הוא מאבד את זכותו לחיים, ואני מתנצל, אני מערבב כאן, משתמש בטרמינולוגיה המודרנית הזאת של זכות לחיים, אז במקור הכל נזנמר בצורה מפורשת, שופך דם אדם באדם, כלומר באמצעות האדם, מי ששופך את דם של אדם, באמצעות אדם דמו ישופך, סומה על בני האדם לשפוך את דמו. לא כל כך מפתיע שבספר כהנים יש טונים ריטואליים כאן של שפיכות דמים, אנחנו מכירים גם את הרעיון של האף לא יחופר לדם אשר שופח בה, כי אם בדם שופחו במדבר, אנחנו גם יודעים את העובדה שאם אדם הורג בעל חיים בפרק י' ז' בספר יקרא, זו גם שפיכות דמים, נכון? אדם שהורג חיה שלא כדין, איש איש מבית ישראל, אשר ישחט שור או כסף או עז במחנה, אשר ישחט מחוץ למחנה, ופתח אוהל מועד לא הביאו להקיף קורבן לאדוני לפני משכן אדוני, דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך ונחרט האיש הוא מקרב עמו, כלומר יש גם שפיכות דמים שאדם הורג בעל חיים שלא כדין, ואז האל כנראה ייקום דמו של אותו בעל חיים. בספר הלא כהני, הסיפור הוא אחר לגמרי, הרעיון הוא לא בהיר, הוא נורא מרכזי, הרעיון של ונדטות ונקמות דם הוא מאוד מרכזי, מן ההתחלה, קין אומר, נכון, יארגני, הוא בטוח שיארגו אותה, אני לא יודע מי בדיוק בעולם שיש פה משפחה גרעינית אחת, אבל הוא מפחד שכל אחד, כנראה בני אדם, אולי חיות, יארגו אותו. אחר כך, האל אומר, נכון, שכל הורג קין שבעתיים יוקם, אז הוא אומר, אל תדאג, יש, כלומר, יש מי שידרוש את עמך, ואחר כך גם למח, שהוא גם שייך למסורת הלא כהנית הזאת, גם הוא אומר, כי שבעתיים יוקם קין, ולמח 77, כלומר, אין איזה שפיכות דמים חוזר על עצמו. מצד שני, האל לא, הוא לא מעודד את זה. הוא אומר, זה כאילו האל אומר, אנחנו לא עודדים פעילות כזאת. נכון, הוא אומר לו, אתה לך תהיה נאה ונת בארץ, אבל יהיה לך אות לבלתי עקות אותו כל מוצאו. כלומר, אל מכיר באפשרות הזאת, הוא לא אומר שזה לא אפשרי, אבל הוא כן, לא מאשר ולא מכחיש, מה שנקרא. הדוגמה השלישית, אני אגיד אותה קצרה, ואני מודה לאריאל סרי לוי, ידידי, על הדוגמה, והיא הסיבה. בסיפור הכהני יש סיבה למה אסור להרוג אנשים. הסיבה היא פשוטה, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. זה סופו של הפסוק, שופך דם האדם, והאדם דמו ישופך. אתה ממעט את הצלם, אתה ברוי בצלם האל, כשאתה הורס מטבע שכתוב עליו, שיש עליו ציור של ג'ורג' וושינגטון, אתה פוגע בכבודו של ג'ורג' וושינגטון, ולכן אל תהרוג בני אדם, כי אתה פוגע בדמותי, אני האלוהים. כשאלוהים בא לקין, כשאדוני, סליחה, בא לקין, הוא לא אומר לו, אתה פוגע בדמותי, אני בראתי אותו בצלם, אין לו גם נימוק, כלומר, קין יכול היה, אם אני הייתי, נגיד, אילו הייתי אדמות של קין, הייתי אומר, רגע, רגע, א', לא אמרת לי שאסור, ב', תן סיבה. תן סיבה אחת טובה למה לא להרוג את הבל, ואני עושה את זה. אבל אדוני אין לו תשובה כזאת, כי הרי זה לא הסיפור הנרטיבי. ההנחה היא שהדברים האלה פשוט מובנים מעליהם. עשית דבר שהוא, כפי שקין אומר, גדול מנסור. עד עכשיו, נשאר לי עוד דקה, אז עד עכשיו בעצם עמדתי על הפערים הגדולים שבין שתי המסורות הללו בנוגע לשאלות יסוד. עכשיו אני רק רוצה לומר שזה לא, כלומר, מותר, זכותנו, סומה עלינו, יש לנו inalienable right לקרוא את הטקסטים האלה גם יחדיו. ואם למשל, נסתכל על הפסוק האחרון הזה. כשקוראים את שתי התעודות האלה יחד, את התורה הכהנית והלא כהנית, ואתה קורא פסוק כמו מיד האדם, מיד איש אחיו אדרוש את נפש האדם, אי אפשר, אחרי שקראת את הסיפור של קין והבל, אי אפשר שלא לחשוב על הביטוי הזה איש אחיו. בקונטקסט המקורי כמובן כתוב אחד את השני, כלומר אין דבר פה על דווקא איש ואחיו. אבל כשאתה מסתכל על תמונה של נורמן רוקוול על ה-Four Freedoms, החירות, כן, לשלווה ולא לפחד שיבואו ויהרגו אותך בלילה, ויש כאן תמונה, אני חושב שזו תמונה של אדם וחווה וקין והבל במיטה, שני הקין והבל החמודים הקטנים האלה שם, לפי המדרש שלי כאן, אתה פתאום מבין שכשאתה קורא איש אחיו ודרוש את נפש האדם, קשה שלא לחשוב על קין והבל, ששם באמת איש את אחיו הרגו. תודה רבה. תודה רבה, נפתלי.
אנחנו עוברים עכשיו לעדנה. תודה רבה. תודה רבה. אז אני נרגשת גם מאוד לקחת חלק בכנס הזה, הכנס מרתק, אתמול נפעמתי ממש, ותודה מיוחדת למארגנות, ובראשן לאילנה, שגם הקדישה מזמנה, ושיחות מעניינות בהקשר שבו אני אבקש לחלק אתכם. הזמן שעומד לרשותי הוא לא גדול מספיק, אבל הוא גדול דיו, כדי להתמקד בשימוש בפועל של המשפט הישראלי בנביאי התנ"ך, בהכרעות שנוגעות לחופש ביטוי, בדגש חופש הביטוי התרבותי. כידוע, מגילת העצמאות מהווה תשתית לזהותה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ולערכי היסוד החוקתיים שלה, המשפט במגילת העצמאות, שרק בשביל... כולם רואים, אני מניחה, לא, נכון? אם חלקת מסך, אז אנחנו לא רואים אותו. חלקתי מסך, ואתם לא רואים אותו. רק רגע, סליחה. רואים? אחלה. מדינת ישראל תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל. המשפט הזה הוא משפט מנחה בפסיקת בית המשפט העליון, בין היתר בשורה של נושאים שחוסים תחת עקרון כבוד האדם, בשני החלקים של המשפט, גם יסודות החירות, הצדק והשלום, וגם חזונם של נביאי ישראל. זכות מרכזית שהשופטים פונים למשפט מנחה זה לצורך ביסוסה היא הזכות לחופש ביטוי, לא אחת מצוטטים הדברים של של השופט מנחם אלון, נביאי ישראל ונבואותיהם שימשו משמשים כאב טיפוס לביקורת זועמת וחסרת פשרות המופנית כלפי השלטון המשתמש לרעה בכוחו ועוצמתו וכלפי הציבור או היחיד המשחיתים את דרכם. מלחמתם ועמידתם בשער של נביאי ישראל, גם כאשר נתקלו בתגובות קשות וזוהמות, שימשו מקור השראה בלתי נדלה למאבק על חופש הבעת הדעות ולמשטרים הדמוקרטיים הנאורים שבימינו. השופט אליקים רובינשטיין, לדוגמה, מרבה להפנות אל ה... אני אעשה סטופ שר. ככה. מרבה להפנות אל הציטטה הזאת ושופטים אחרים. השופט אליקים רובינשטיין מוסיף דוגמאות מן הנביאים ישעיהו וירמיהו, וכן מצטט את אמירתו של השופט חיים כהן ממאמרו, לא היה כמו בישראל מאבק לחופש הדיבור, הנבואה היא אב טיפוס של חופש הדיבור. לפני כשנה, בעניין הפגנות מול אישי ציבור, מול בתים של אישי ציבור, הקביל לשופט חנן מלצר קיום של משמרת מחאה מול משכנו של נבחר ציבור להבעת תוכחה פומבית, וקבע שכך פעלו גם נביאי ישראל, תוך הפניה לנביאים אליהו, אלישה, ישעיהו, ירמיהו וחנניה רואה. פסקי דין אלה עוסקים בעיקר בחופש הביטוי הפוליטי ובזכות המחאה. לפני שאני אמשיך, בשעת הדיון מאתמול, אני מציעה לבחון את חופש הביטוי כזכות חריגה לזכויות אדם אחרות. נדמה לי שאף ולא עיגון תנכי למונח זכות, העסקה מן ההקשר מעורר ההשראה, כי קיים חופש ביטוי בתנך, יש בה לטעמי יסוד אותנטי שמעוגן בכתובים ואינו אפולוגטי, אבל זאת מחשבה ראשונית. אני אחזור לנתיב הראשוני והמקורי שביקשתי להלך בו. הפסיקה בעניין חופש הביטוי התרבותי והאומנותי אינה מאזכרת מפורשות את מגילת העצמאות או את חזונם של נביאי ישראל ואינה מתבססת עליהם ישירות, בשונה מן המוצג לגבי חופש הביטוי הפוליטי. בפער הזה אני אבקש להתמקד. בית המשפט העליון בישראל לא הרבה עד כה לדון בחופש היצירה ובחופש הביטוי התרבותי והאומנותי כסוגיה מובחנת ונפרדת. כך, השופט חיים כהן קבע כי שמירת חופש הביטוי האומנותי וההימנעות מפגיעה בו הם עקרונות חוקתיים המונחים ביסוד החקיקה הישראלית, בפרשה שבה היה בדעת מיעוט כבר בשנת 71. בשנת 2020,
בפרשת תיקוני רגב, פנה חנן מלצר, השופט, בהסכמה לפסק הדין של חיים כהן מ-1971, וציין את קיומה של זכות חוקתית לחופש ביטוי אומנותי, אך לא הרחיב. שניהם לא הפנו למגילת העצמאות או לחזון נביאי ישראל בהקשר הזה. שני פסקי דין שעסקו בחופש היצירה והביטוי התרבותי ביתר פירוט, אגב ביקורת שיפוטית על החלטות המועצה לביקורת סרטים ומחזות, ואני אבקש להזכיר, הם האחד פרשת לאור והמחזה אפרים הולך לצבא משנת 86, שם השופטים הסכימו כי קיים ערך דמוקרטי מרכזי לחופש הביטוי של היוצר, במנותק משאלת ערכה האומנותי של יצירתו. מכך נבע כי צנזורה היא מוצא אחרון, והפעלתה לגיטימית רק במקרים של פגיעה חמורה בסדר הציבורי בוודאות קרובה, לא די בפגיעה ברגשות הציבור ובחלק ממנו. במובן מסוים, השיח שם רלוונטי גם לדיון על ההבדלים בין זכויות וחובות מבחינת הגישה התנכית, כי הדיון המשפטי אודות חופש הביטוי כורך את הזכות של הדובר באופן מובנה עם החובה שנדרשת מן השומע ומן החברה לנהוג בסובלנות כלפי ביטויים מאתגרים. אבל ספציפית בעניין חופש היצירה, ציין השופט ברק בפסק הדין, חופש הביטוי ליוצר לפרוץ את כנף וליתן דרור למחשבתו. במשטר דמוקרטי קיומה או חדלונה של יצירה הוא ביטוי לכוח הפנימי התמון בה, ולא ביטוי לכוח השלטון המפקח עליה. פסק דין שני משנת 2003 בעניין מוחמד בקרי והסרט ג'נין ג'נין, הפרשה אימתה באופן חזיתי שוב את חופש הביטוי והיצירה עם הפגיעה ברגשות הציבור. השופטת פרוקצ'יה ייחדה במסגרתו התייחסות לחופש היצירה וחידשה בשניים. ראשית, היא הציבה את חופש היצירה בשוק הדעות וככלי לגילוי האמת, באותו מישור עם תקשורת, מידע וידע. שנית, היא ציינה כי מבין דרכי הביטוי השונות, חופש הבעת הדעה באמצעות היצירה האומנותית הוא מן הרחבים ביותר, והדגיש שהחופש ליצור מתפרס גם על פני חופש ליצור יצירה בעלת מסר פוליטי, אמיתי, כוזב או פוגעני ככל שיהיה. ולמרות אלה, הפסיקה לגבי חופש הביטוי התרבותי, אומנותי וחופש היצירה לא מאזכרת במגילת העצמאות, לא מפנה לחזונם של נביאי ישראל, הגם שהשופטים מתייחסים ליצירה, כמצויה ברצף עם הביטוי הפוליטי. כידוע, הפיתוח המרכזי של הזכות לחופש ביטוי בישראל הוא בפסיקה, בהיעדר עיגון מפורש לזכות בחקיקה ובחוקי יסוד. במרכזה פסק הדין התקדימי ופורץ הדרך משנת 1953 של נשיא בית המשפט העליון דאז, פרשת כל העם, מאז מהדהדים קביעותיו כי חופש הביטוי הוא זכות אילאית, הציטוטים שכלל בפסק דינו משל המשורר מילטון, הוגה הדעות ג'ון סטיוארט מיל, המלומד צ'יפי, והפניה שהפנה לערכי מגילת העצמאות. בין ארבע הצדקות לחופש הביטוי הכרוכות זו בזו, ובהן החיפוש אחר האמת, גילויה בשוק הדעות והגשמה מיטבית של ההליך הדמוקרטי, כלול גם ההצדקה להיותו תנאי הכרחי לאפשרות המימוש העצמי של היחיד, להגשמה עצמית ולכבוד האדם. אמנם, יש המתייחסים לחופש הביטוי הפוליטי כגרעין הקשה של חופש הביטוי, אבל לעצם ביסוסו של חופש הביטוי על כבוד האדם, והכריכה של הצדקות חופש הביטוי זו בזו, מציבים את הצדקת מימוש העצמי כהיבט ליבתי מרכזי בלעדיו עין, גם במנותק מחופש הביטוי הפוליטי. במסגרת מימוש העצמי, תופסים חופש הביטוי האמנותי התרבותי וחופש היצירה מקום של כבוד, ומובנים גם במשפט הבינלאומי כזכות משפטית טבעית של האדם והיחיד, המבוססת על חירותו. ההכרזה לכל באי עולם, מאזכרת זאת גם, אני הכנתי. כל אדם זכאי להשתתף תוך חירות בחייו התרבותיים של הציבור, להנות מהאומנויות ולהיות שותף בהתקדמות המדע וברכתו. חופש הביטוי התרבותי, ככל חופש ביטוי, הוא לא זכות בלבדית של הדובר היוצר, אפשר גם לראות מהכרזה האוניברסלית, היא גם זכותו של הצופה והשותף בשיח, הוא כולל את הזכות ליצור, להציג את יצירות התרבות במרחב הציבורי, וגם את הזכות לנגישות לתרבות, לצריכה שלה ולפרשנות שלו, חופש הביטוי ככלל חל על מגוון צורות ביטוי.
ולא על המלל בלבד. הביטוי התרבותי אומנותי מאפשר מגוון רחב במיוחד של אמצעי הבאה ודרכי שיח, שערכם ומשמעותם ליחיד ולחברה היחודיים וחסרי תחיל. שרה חינסקי, במאמר של הגוטר, מציינת, ואני שוב אעלה את זה, כי זה חסר תחליף, מעשה האומנות הפך בעידן המודרני לאחד הגילומים המובהקים של חופש הביטוי, ואף לביטוי הפרדיגמטי שלה. המשותף לשני המושגים הללו הוא המעמד המכריע שרעיון הביטוי העצמי צובר במודרניות כסימן של אמת, זהות ואזרחות. הביטוי העצמי רכש בעידן זה משמעות של הגשמה עצמית אשר מאחוריה עומד האידאל המוסרי של להיות האדם נאמן לעצמו. חינסקי גם מצביעה על כך שהבעה פנימית נחשבת בתפיסה המודרנית לא פחות מאשר האמת עצמה, וכי האידיאולוגיה האסתטית מושתתת על ההנחה שהפעילות האומנותית שונה מכל יתר הפעילויות החברתיות המבוססות על חירות הביטוי, ומשמעותה התעקשות על עצמאות ואוטונומיה ואפשרות לממש את החירות. האם ניתן להציע לבסס על ערכי מגילת העצמאות וחזון הנביאים גם את חופש היצירה וחופש הביטוי התרבותי? אני אבקש להציע שלושה טעמים מרכזיים לאפשרות הזאת. כמובן, בהתקה ובהתאמות הנובעות משינוי הזמנים והתפיסות. טעם אחד הוא טעם החירות, טעם שני הוא טעם המחויבות האזרחית-חברתית לאמת, והטעם השלישי היא טעם רוח האדם. אשר לטעם החירות, הוא לכאורה הקל משלושתם, חירות אפשרה לנביאים לוותר רעיונות לא מקובלים, לאתגר, להעביר ביקורת, לצאת כנגד השלטון בכיכר השוק, להשתמש בביטויים, בדימויים תקיפים ואוכרי שלווה כדי להעביר מסרים. אמנם, חירות המחאה כלפי השלטון מוצדקת בסיפור התנכי בדבר האל, או בעבור ערכי הצדק והמוסר שהוא מנחיל, ואף כפי שטוען השופט חיים כהן, לכאורה דין דתי וחופש דעה ודיבור, הם תרתי דסתרי ואינם יכולים לדור בחיפה אחת. אלא שבצד תהייה זו הציג חיים כהן גם פרקטיקה של מגוון דעות, הוא מזכיר את הלגיטימציה שנתן משה לאלדד ומידד המתנבאים במחנה, מי ייתן כל עם אדוני נביאים, הוא מבהיר כי נביאי האמת היו המיעוט, המציק, הסנוע, המאתגר, במרחב שבו התקיים ביטוי מגוון, התקיימו גם דעות נוחות לשלטון ולציבור כמו אלה של נביאי השקר, ולצידם המחאה והביקורת. נראה שזה המרחב אליו מכוון המשפט הישראלי בהתיקו את ההשראה מחזון הנביאים על חופש הביטוי הפוליטי ועל זכות המחאה הנתונה כזכות ליחיד בעלת ערך אישי וחברתי בשינויים הנובעים משינוי הזמני. באלה משתלב בקלות לטעמי חופש הביטוי התרבותי וחופש היצירה, שמאפשרים את המרחב הרחב ביותר לביטוי ושיח כדבריה של השופטת פוקאצ'יה. חופש הביטוי התרבותי והאמנותי אינו דר בחיפה אחת עם רצון לשאת חן בעיני השלטון, או עם תלות בשלטון, הוא מחייב חירות ממעורבות פוליטית, משימוש פוליטי בסמכות למניעת תקציבים או מניסיון השפעה באמצעותם. אלה ממקמים את האומן כאינטלקטואל ציבורי וכנביא בין זמננו. מעשה היצירה הוא מימוש של חירות ואי תלות בשלטון, מאפיין אותו מיסודו. במילותיה של חינסקי, מתוך קבלה מוחלטת של האידיאולוגיה האסתטית, להיק הנרטיב המארגן של חופש הביטוי את יצירת האומנות כפרקטיקה חברתית, אשר האותנטיות שלה מעידה מיניה וביקורתיותה, ובמקרים ידועים אף על חתרנותה. מבעים אלה נתפסים בשיח חופש הביטוי כחיוניים אל מול הסדר החברתי הקיים, מכיוון שהם מייצגים את החברתי הטהור ואת הנבואי המוסרי והיפה, הנקי מזוהמת הכוח הפוליטי. הטעם השני, טעם המחויבות האזרחית חברתית לאמת, הוא קצת יותר מורכב, כפי שמתאר אחד העם במסתו, כהן ונביא, את הנביא מנחה רעיון מוסרי, שהוא חפץ להפקח את הגשמתו ומחויב לו, כאש בוערת. אמנם, הנביאים פעלו כשופרה של אלוהות, ברוח נבואה, לא כנושאי דברים שלהם, אבל במהלך הדורות, בישראל ובעמים, נתגבשה דמותם של הנביאים, כנביא עמוס, כמקור להשראה במחויבות למוסר אוניברסלי ולערכי צדק. כעמדה שהביע דוד בן גוריון, הנבואה זהו כל המצפון האנושי, הוא לא נשתתק ולא ישתתק. לנביא מטרה שלטונית או חברתית, בדומה למחאה ולביטוי הפוליטי, כל מעשה אומנות המתייחס למציאות חברתית או פוליטית, מקדם תודעה, תובנות ושינוי. ולכן תרומתו לשיח החברתי, האזרחי והפוליטי ומחויבותו משמעותיים כשל אלה שאינם מעשה אומנות. כמובן, מחויבות חברתית עשויה ללבוש גם מדים מגויסים, כדוגמת מחויבות לאומית, ועלולה להשמיע מטרות של לגיטימיות יותר מאחרות.
כך סרטט ביאליק את חזון התיאטרון העברי בהשראת הנביאים בפגישה בשנת 1923 עם חוגי דידי הבימה. האומנות היא בת שורש אחד עם אמת, והאמת היא תמיד גם יפה, גם מוסרית, גם מועילה. האומנות צריכה לתת את המבע לאמת החיים, לאמת המוסרית, לאמת האסתטית, לאמת ההגיונית והשכלית, והיא צריכה גם להתגלות במומנטים חשובים ביותר בחיי האומה, כמו שנתגלתה הנבואה. ואולם, גם בהיעדר ציפייה גלויה מן האומן למחויבות חברתית ובאומנות לשמה, דחף היצירה של האומן מדומה לא אחת לאש בוערת או לרוח הנחה עליו. לכן, הצעתי להתיק את המחויבות החברתית לאמת, העולם מחזון הנביאים, אל הביטוי התרבותי-אומנותי, תואמת תיאור שמתאר את חינסקי את הסוציאליזציה המודרנית הממקמת את האומן בעצם פעולתו כמראה וססמוגרף לתהליכים חברתיים, מצפה ממנו לשמש כמאתגר, מפרק ומרכיב מחדש את הרכיבים של מציאות חיינו, באופן שמרחיב את מנעד השיח החברתי ופותח אפשרויות חדשות. והיא אומרת, האומנות כופה על הסוכן שלה, האומן, התנזרות מיחסי כוח חברתיים, ומן הצד האחר, אומנותו טובעת ממנו מעורבות חברתית אשר בשמה נחלץ חופש הביטוי להגן על המבע האסתטי. סתירה זו מיושבת באמצעות אתוס האינטלקטואל המעורב. ייצור עמדת הדיבור מחוץ לחברה מקנה לאומנות את התוקף הסוגסטיבי של עמדת הנביא, מבע נתפס כנעדר אינטרס עצמי ואשר מתייצב בשירותה הבלעתי של האמת. והטעם השלישי, ואיתו אני אסיים, הוא טעם רוח האדם. גם שהנביאים לא עסקו באמת באומנות לשמה, יש שם מתארים את מה שעשו בגדר תיאטרון ושירה. יאליק, באותו מפגש עם חוג ידידי הבימה בירושלים, מתאר אמצעים אומנותיים תיאטרליים שבהם עשו שימוש הנביאים יחזקאל, ישעיהו וירמיהו, ומסכם. כל העניינים הללו מזכירים לנו משהו מן הדרמה, מן המשחק. על ידי כך חיזק הנביא והגביר את פעולת דבריו ואת הרושם שלו על הקהל הגדול. גם הקהל של אותם הזמנים, יש היה בא לשמוע את חזיונות הנביאים לשם בילוי זמן, כמו שבאים בימינו פעמים לתיאטרון, שהוא מכוון לשעשע את הקהל. והנביא מתעונן על זה ואומר, הן באים אליי כבוא אל מיטיב נגן, יפה כל לשמוע שירי עליו. כאמור, מבחנו של חופש הביטוי התרבותי והאומנותי, הוא גם בחופש להציג בציבור, בנגישות הציבור ליצירות והחופש לפרשן. תרומה כפולה לערך האישי, להתפתחות, הנאה, למימוש העצמי של היחיד, בהתאם לאופיו, רוחו וייחודו של היחיד, ולערך החברתי בקידום רגישות חברתית ובשינוי מוסרי. פרופסור מאונטנר ממחיש כיצד עולם הספרות והתרבות מעשיר את הקורא במורכבות ובאושר קיום האנושי, ומקנה כלים לפיתוח רגישות אנושית. אומנם הוא דן שם במשפטנים, אך אני חושבת שהדברים נכונים גם למי שאינם משפטנים. ריצ'רד רוטרי אליו הוא מפנה, טוען לחשיבות ספרות, קולנוע וטלוויזיה לפיתוח סולידריות חברתית וליצירה של שינוי מוסרי. אמת, כמו שמראה חינסקי בביקורתיות, חירות מחשבה ומרחב פרשנות של המתבונן, עלולים לעתים בפועל להיות מוגבלים בשל מרחבי פרשנות ושיח שאוכפים החברה ומוסדותיה, בהגדירם יצירות לגיטימיות, מרחב פרשנות תקני בשיח הזהות וכו'. ובכל זאת, קשה לחלוק על כך שהנגישות לתרבות, חופש הביטוי, המחשבה והביקורת, הם אלו שתומנים בחובם גם את היכולת של היחיד להתנער, לחשוף את מגבלות השיח ולהרחיבו, ועדיפים על פני האדרן. האם נוכל, גם בהקשר הומניסטי חשוב זה, של רוח האדם המקשיב, המתבונן, החבר בחברה, להסתייע בחזון נביאי ישראל או בפנייתם לקהל כדמי שיח? השופט חיים כהן טוען כי חירות דיבור, מחשבה ודעת התקיימו בתקופת הנבואה בתלמוד ולא לחכמים בלבד. לדידו בפרקטיקה זו השתקף כיבוד עמוק למגוון דעות האדם, כחותם האלוהים, כשם שפרצופי האדם שונים זה מזה. בהשראה מכך ובידיעה שהאומן בדומה לנביא בזמנו, פונה אל הקהל, לציבור, מקיים איתו שיח. אבקש להציע שהאומנות משקפת בימינו ערך והצדקה מקבילים. את הזכות שכל אדם זכאי לו, זכאי לה, באמצעות חופש הביטוי התרבותי-אומנותי, למימוש עצמיותו ורוחו שלו רוח האדם. וממש ממש לסיכום, אם נדרשנו להוכחה אודות משקלו וערכו של האומן, ושל חופש הדיבור התרבותי, ההשפעה שלהם על היחידים והחברה, זכינו להמחשה אמש, בהודעה של חבר הכנסת ניר אורבך, על האופן שבו השפיע עליו, הופעה משותפת של הזמרים אביב גפן ואברהם פריד, בקבלת החלטה פוליטית משמעותית לתמיכות, לתמוך בהקמת הממשלה. עד כאן תודה רבה על ההזדמנות. תודה רבה, עדנה. אנחנו עוברים עכשיו לרננה ואבי.
כמה שניות. אני מתנצלת מראש, האינטרנט באוניברסיטה ממש על הפנים, אז אני מקווה מאוד שזה ישרוד. אז תודה רבה לכולם, תודה רבה למארגנות על ההזמנה. זה מחקר שאבי שמידמן, השותף שלי ואני, עושים ממש בימים אלה. מציגים לכם את זה בפעם הראשונה, אז אנחנו מציגים את זה בפעם הראשונה באופן עקרוני, אז אנחנו מאוד מאוד נשמח להערות וכיוונים ומחשבות, כי ככה זה ממש השלב הראשון שבדרך. אבל בעצם הנושא של המחקר שלנו היום זה, אנחנו קוראים לזה פסוקים בפסיקה, כשבעצם המחקר מבקש להראות או לעשות בחינה אלגוריתמית, בשימוש באלגוריתמים, של אופני השימוש בפסוקים מן התנ"ך, בפסיקה של בית המשפט העליון, והשנים שאנחנו מסתכלים עליהם הם 2010 עד 2018, ותכף נפרט בדיוק למה אלה הזמנים. אז בעצם רק כדי לשים אותנו במצב הקיים, אני מפנה פה לשלושה מאמרים, שככה עם שלושת המחקרים המרכזיים, תרצו, שסנאי דויט, שהיה פורץ הדרך, ואז מחקר כללי יותר של שחר חריס וגרוס, שהוא מחקר על כל אופני הסתמכות של בית המשפט העליון, לא דווקא בהקשר של משפט עברי, ואחרון יובל סיני, שהוא מהשנים האחרונות, שכולם עוסקים בעצם, כמו שאמרתי, באופני הסתמכות של בית המשפט העליון, אבל שניים, הראשון והאחרון, ספציפית בנושא של הסתמכות על משפט עברי, ואנחנו ככה, זו המסגרת, אם תרצו, שבה אנחנו עובדים. אם אתם ככה, שלוש המסקנות העיקריות שיוצאות מהמאמרים האלה הם די אחידים, למרות שכל אחד מהם בודק עשור שונה, זה שלא ניתן לזהות גורם ארוך טווח שמשפיע על כמות האזכורים של משפט עברי. למשל, חוק יסודות המשפט ב-1980, שזה נקודת הפתיחה של סיני דויץ', לא הוביל לשינוי מגמה ויתר הסתמכות על המשפט העברי, למרות שכביכול נפתחה הדרך המשפטית הראויה לעשות את זה. ניתן בכל דור לזהות שופטים יחידים בעלי זיקה מיוחדת למשפט העברי שמשפיעים באופן מובהק על כמות האזכורים, ואפילו ממה שעדנה הרגע הציגה, זה באמת זה אילון, זה רובינשטיין, בימינו זה סולברג, וכו וכו, ובסך הכל זהו בספרות, בכל המאמרים שאני מסתכלת עליהם, שאני מפנה כאן, כ-400 אזכורים פר עשור, זאת אומרת 400 אזכורים למשפט עברי בכל הפסיקה של בית המשפט העליון בכל עשור. אז זה המסגרת שבה אנחנו עובדים, ואם אנחנו מסתכלים על איזה סוגי זכורים, אז אפשר, אז שוב אני נעזרת פה בחלוקה שדויץ' מתחיל איתה וסיני מוסיף אליה צעיף 5, אז מדברים על אמרת אגב, תכף אני אפרט ככה מה אומר כל דבר, אבל אמרת אגב שזה 36%, השוואה או השראה שזה 43%, ושלושת האחרונים שבהם לא ניגע היום זה הסתמכות ישירה, ממש ככה יש חוסר במשפט, ואז הולכים החוצה ומסתכלים על המשפט העברי, זה 9%, זאת אומרת אחוזים ממש בודדים, תזכרו, זה מתוך ה-400 פר עשור, בתוכם אלה האחוזים, ודיני משפחה, שזה תת סוגה ששרון חשפה אותנו לחלקה אתמול, שבה באמת יש שימוש במשפט העברי, ולא נעסוק בה, ואזכורים משנים, זאת אומרת, אזכורים של אזכורים, שזה קטגוריה שיובל סיני מוסיף. אז אם אני מסתכל שנייה על שתי הקטגוריות המרכזיות שהם עניינו אותנו, יש לנו את הקטגוריה הראשית, שזה השוואה והשראה, או השראה, שבאמת מדברת, אני נותנת פה את ההסבר, הכרעת הדין מתבססת על החוק ועל הפסיקה הישראלית, זאת אומרת, אין לקונה בחוק, אין חוסר, אבל בית המשפט מביא את הדין העברי בתור משפט משווה או השראה. כמו כן ראו, או כפי שראינו, כל מיני ביטויים כאלה. למה אנחנו פחות מתעניינים בנושא הזה? כי בסופו של דבר, השוואה והשראה זה בדיוק המקום שרוב, זאת אומרת, חלק הארי של האזכורים נובע משופט אחד, כל שופט בדורו. אז אם אנחנו מדברים על הדור הנוכחי, אז על המחקר שלנו, זה יהיה רובינשטיין וסולברג בעיקר, לפני כן זה היה אלון כמובן, שאחראי למשל כ-70 ומשהו אחוזים מהאזכורים של השוואה או השראה. אנחנו לעומת זאת במחקר הזה רוצים להתמקד באמרת אגב, קטגוריה שהיא כביכול הזניחה ביותר, המשנית ביותר, רוב החוקרים שהפניתי להם עד עכשיו לא מתייחסים אליה כמעט, היא לא מה שמעניינת אותם, כי היא לא כביכול השתמשות סובסטנטיבית במשפט העברי. וזה באמת 36%, זאת אומרת, למקום השני בחשיבותו, בתדירותו, בסוגי האזכורים. ואנחנו בחרנו דווקא להתמקד בסוג האזכור הזה של אמרת אגב, שהכוונה היא באמת, כמו שאתם יכולים להבין, הפניה למשפט, פסוק מהתנ"ך או אמרה מהתלמוד, בלי שהדבר ישמש השראה לפסק הדין או משפט משווה, ודויץ' נותן את הדוגמה הקלאסית, בתחבולות תעשה לך. אז אנחנו צוללים לתוך זה, ומה שמעניין אותנו פה זה באמת לבחון את השפה השיפוטית, ולראות מה אפשר ללמוד בעצם על הזיקה לתנ"ך, דרך בחינת השפה השגורה ששופטה בית המשפט העליון. עד כמה בעצם אנחנו כולנו מדברים פה על החיבור בין תנ"ך ומשפט וזכויות אדם, עד כמה התנ"ך בכלל נוכח
בשפה ששופטי בית המשפט העליון. אבי. כן. קודם כל לגבי האתגר, כדי לבדוק את השימוש בשיבוצים מקראיים לאורך קורפוס רב היקף, אנחנו זקוקים לאיזה מנגנון אוטומטי לזהות את השיבוצים המקראיים. והאתגר הזה הוא לא אתגר פשוט. שכן, אילו היה מדובר בציטוטים ישירים כלשונם, יש לא מעט אלגוריתמים של string searching שמאפשרים חיפוש קל ומהיר של איזה ביטוי מדויק בקורפוס גדול. אבל כאשר מדובר בשיבוצים מקראיים, מטבע הדברים, אדם שמשלב בכתביו איזה מליצה מקראית, הוא עשוי להתאים את הלשון לפי צרכיו ולפי ההקשר, ובין היתר שינויים בגוף מין ומספר, שינויים באותיות השימוש, שינויים בסדר המילים, וכפי שנראה להלן, גם החלפות מכוונות של מילים באמצע הציטוט. בשנים האחרונות פיתחתי אלגוריתם להתמודד עם הבעיה הזאת הספציפית, יחד עם צוות המחקר שלי בדיקטה, המרכז הישראלי לניתוח טקסטים. על בסיס האלגוריתם שפיתחתי שם, בנינו כלי לזיהוי אוטומטי של שיבוצים מקראיים, והקמנו אתר שבו הכלי נגיש בחינם לכל דורש, בקישור שמצוטט כאן. מי שרוצה לפרטים מדויקים על האלגוריתם ואיך האלגוריתם פועל, אני ציינתי כאן את המאמר שבו אני מפרט את האלגוריתם על כל פרטיו. ועכשיו נדגים את הכלי. כאמור, זה כלי בלייב, כל אחד יכול לגשת ובחינם. במקרה הזה, אני הכנסתי את הסיפור בדמי ימיה של שי אגנון, הכנסתי את הפסקאות הראשונות של הסיפור מצד ימין, ובצד שמאל אני מקבל את התוצאות של הכלי. הכלי זיהה כאן חמישה שיבוצים מקראיים, תוך כדי הפסקאות הבודדות האלה, ושימו לב שלא כל הפסקאות הן התאמות מלאות. יש התאמות חלקיות כדרכו של אגנון, או כדרכם של כל כותב. למשל, בתוצאה הרביעית, מצד שמאל אנחנו רואים את הפסוק בתהילים, דיקה לארץ חייתי, ואילו אגנון כותב, מה שמסומן בצד ימין, דיקה לארץ חייה. כלומר, במקום המילה דיקה, בלשון זכר הוא כתב דיקאה בלשון נקבה, ובמקום חייתי בגוף ראשון הוא כתב חייה בגוף שלישי. ועל אף השינויים האלה, כלומר בתוך הצירוף הזה של שלוש מילים, שמתוכן שתיים השתנו מאז הביטוי המקראי, הכלי עדיין מסוגל לזהות את השיבוץ. וכן בדוגמה האחרונה, כתוב בישר ממעייני הישוע, והאגנון, כשהוא משלב את זה, משום מה משנה ממעייני למעיינות, ואף על פי כן הוא מופיע כאן בפנינו. בפרויקט הנוכחי הורדנו קורפוס של פסקי דין של בית המשפט העליון, מהשנים 2010 ל-2018. התחלנו כאן בשלב ראשון, במבחר של 13,500 פסקי דין, הכוללים 10 מיליון מילים, והרצנו את כל הקורפוס הזה, כל 10 מיליון המילים, באלגוריתם שהצגתי כאן, ובתוצאות קיבלנו יותר מ-700 שיבוצים מקראיים. ואני רק אוסיף, רגע לפני שאני מבירה, שבאמת כל המחקר הזה בעצם מתאפשר בזכות מחקר תשתיתי הרבה יותר של פרופסור ויינשל מרגל מהפקולטה המשפטים, עמיתה שלי מהפקולטה המשפטים באוניברסיטה העברית, שהקימה ביחד עם השותפים שלה את המאגר של בית המשפט העליון, שזה נושא לשיחה אחרת לגמרי, על כמה פסקי בתי המשפט בישראל אינם פתוחים וזמינים לציבור בצורה נאותה. אבל זה אנחנו נשאיר לסיפור אחר. אז אם אנחנו מסתכלים על אופני האזכורים, לפני שאנחנו ככה עוברים לסטטיסטיקות ולניתוחים, רק כדי לתת לכם איזושהי דוגמה מה הפלט של האלגוריתם של דיקטה אפשר לנו לראות. אז דבר שאנחנו יכולים לראות ציטוטים בלי מרחוק ובלי מקור. פשוט שופט, בכוונה לא הראינו פה מאיזה פסקי דין זה ודברים כאלה, אחרי זה ניכנס כל אלה, אני רק רוצה שתתרשמו בכלל מה אנחנו מוצאים. אז דבר אחד שאנחנו מוצאים זה באמת פשוט שילוב מוחלט לגמרי בשפה. בנייה בלתי חוקית הרי כאושר שמור לבעליו לרעתו.
ואז יש לנו ציטוטים עם מרכאות, אבל ללא מקור. למשל, ברחל בקרה הקטנה, אתם רואים את כל הציטוט מפסק הדין, המשיב מציין כי הוכחה וברחל בקרה הקטנה. או, והחוט המשולש לא במהרה ינתק. זאת אומרת, יש פה איזושהי רמיזה שמדובר פה בציטוט תנכי מודע, או בציטוט מודע, אבל בלי המקור. ואז כמובן יש לנו את הציטוטים הקלאסיים, עם מרכאות ועם מקור, ככה ציטוטים יותר מורכבים, אשרי אדם מפחד תמיד וכו'. ומה שהיה לנו הכי מעניין לגלות זה שיש חוסר אחידות. למשל, משפט, זאת אומרת, ציטוט די מורכב, הלא אב אחד לכולנו, הלא אל אחד בראנו, ספר מלאכי, מופיע פעם בפסק דין אחד עם המרכאות ועם המקור, ובפסק דין אחר בלי מרכאות ובלי מקור. שזה מעלה את השאלה מתי בעצם שופטים בוחרים לסמן שהם מוציאים את זה, מצטטים פה מהתנך, מתי הם פשוט מניחים שזה חלק מהשפה השגורה, זה מעניין. אותו דבר עם דבר דבור על אופניו, אחד הביטויים הכי נפוצים כפי שנראה תכף בקורפוס השיפוטי, ששוב מופיע פעם אחת בלי מרכאות, פשוט כביטוי יומיומי או שגור, ופעם אחרת עם מרכאות אבל בלי ציטוט. שזה מין יצור הכלאיים המוזר הזה של מין, אנחנו יודעים שזה ציטוט אבל אנחנו לא נגיד לכם מי. אז זה ככה רק כדי להבין מה מצאנו, ואם אנחנו מתחילים לתת בהם סימנים, אז אנחנו יכולים לראות שמתוך למעלה מ-700 אזכורים, שזה כבר יותר ממה שנמצא בחיפושים או במחקרים שהצבענו עליהם קודם, יש לנו בעצם חלוקה מאוד ברורה ל-89%, כ-623 ביטויים שהם אידיומטיים. אידיומטיים הכוונה היא ביטויים או צירופים מוכרים, שאפשר למצוא אותם למשל במילון אבן שושן, זאת אומרת שהם חלק מהשפה העברית המוכרת. יש לנו ציטוטים לא אידיומטיים, שהם בעצם לא אלה, אנחנו זה בהנגדה, באלימינציה שזה 8% מהקורפוס שלנו, 52 ציטוטים, ויש לנו 22 ציטוטים בעשרה דיונים נגדה, תורנים, שזה ככה נכנס יותר לקטגוריה של ההשוואה או השראה, אם אתם זוכרים מהשקף הראשון, אז אנחנו מניחים אותה כרגע הצד, זה גם חלק מאוד מאוד קטן מהקורפוס שלנו. אם אנחנו מסתכלים על הציטוטים האידיומטיים, אז זו ההתפלגות שלהם. ואתם יכולים לראות שהציטוט האידיומטי המופץ ביותר בקורפוס שלנו הוא בד בבד, זה ציטוט מהתנך. ציטוט אחריו, מאוד סופר אידיומטי, אם תרצו אפילו, זה תומן בחובו, שמופיע תומנים בחובם, תומנת בחובה, כל ה... בלב פתוח ונפש חפצה מקום שלישי, עשיית עושר ולא במשפט זה מעניין, כי זה בעצם אפילו לא מובא כציטוט תנכי, כי שם החוק וכל הדוקטרינה המשפטית היא עשיית עושר ולא במשפט, אז כשמציטים אותו זה בכלל הציטוט מהתנך, וכו וכו. עכשיו אנחנו רצינו לבדוק בעצם מתוך הציטוטים, מתוך הביטויים האידיומטיים שמוזכרים בפסקי הדין, מה מהם מאפיין דווקא את השפה השיפוטית ולא רק את השפה הכללית. אז התחלנו בביטויים שנראו לנו ככה, בעצם מה שעשינו זה יצרנו קורפוס השוואתי של מאמרי הפובליציסטיקה בעיתון הארץ, פשוט בנינו קורפוס מקביל של כ-10 מיליון מילים מאתר הארץ, לא מהחדשות שהן בשפה פחות מליצית אם תרצו, אלא באמת בשפת הפובליציסטיקה שאמורה להיות אולי במשלב, אפשר לדבר על זה רבות, אבל במשלב דומה לשפה השיפוטית של בית המשפט העליון, ואז באמת ראינו שיש ביטויים שמאוד מאוד מאפיינים או נפוצים יותר בעיתון הארץ, אם תרצו, בקורפוס הכללי, אבל פחות נפוצים בקורפוס השיפוטי, למשל כל חלקה טובה, כרחוק מזרח ומערב, כהנה וכהנה, זה כולם ביטויים שכן מופיעים בקורפוס המשפטי, אבל אם משווים אותם לקורפוס הכללי, הם הרבה יותר בולטים בקורפוס הכללי. זאת אומרת, הם לא מאפיינים את האידיום המשפטי, אם תרצו. ואז יש לנו ביטויים שהם די, שימו לב, הגרף פה של הפריקוונסי משתנה, אז שימו לב רק כל פעם למדרג השונה. שוב, יש לנו חזון נפרץ, למשל, שמופיע 8 פעמים בקורפוס השיפוטי, ו-5 פעמים בקורפוס הארץ. מספר די דומה. אפילו שיח ושיג, שזה מופיע די בכמויות דומות, 26 פעמים, בקורפוס השיפוטי, ו-6 פעמים בקורפוס הארץ, זה לא שוני מאוד משמעותי, וכמובן זה משעשע לגלות ששיח ושיג יותר ככה נפוץ בשיח השיפוטי, שדן בשיח ושיג. אבל אז ראינו שיש 4 ביטויים, 3 מתוכם בעיקר עניינו אותנו, שמופיעים בצורה מאוד מאוד מובהקת בקורפוס שלנו, הקורפוס השיפוטי, וכמעט אינם מופיעים בקורפוס הכללי של הארץ. שהשלושה הבולטים בהם זה, כמו שאמרתי, הכי בולט אצלנו, זה בלב פתוח ונפש חפצה, דעת לנבון הקל ודבר דבור על אופניו. ואמת נכון הדבר. 4 ביטויים שפשוט אין להם כמעט מופעים בקורפוס הכללי, אבל מאוד מאפיינים את מה שאנחנו יכולים להתחיל לחנות אותו, אידיום שיפוטי ששואב מן התנך. אחד הדברים הכי משעשעים שגילינו שבלב פתוח ונפש חפצה, שזה 100 מתוך 700 השיבוצים, זאת אומרת זה שביעית מ...
מכלול השיבוצים שלנו, למשל, זה מובא בדרך כלל בהקשר של רשויות השלטון שישמעו בלב פתוח ונפש חפצה, זאת אומרת, בפתיחות, בהקשבה, בכנות, בתום לב, את טענות הצדדים שבאים בפניהם. יש לכם פה שתי דוגמאות. מה שגילינו להפתעתנו זה שהציטוט הזה הוא בעצם ציטוט משובש, או זה שיבוש של ציטוט שמקריא מגדרי הימים, שבעצם אומר בלב שלם ובנפש חפצה. אנחנו לא יודעים להסביר מתי בדיוק, כאמור המחקר שלנו מתחיל מ-2010, אבל אנחנו לא יודעים להסביר מתי פשוט באיזשהו שלב בית המשפט העליון התחיל לצטט שיבוש של ציטוט, וזה הפך להיות האידיום השיפוטי הרווח ביותר. מעניינים במיוחד השימושים הלא אידיומטיים, המפתיעים. למשל, בדוגמה הראשונה כאן, השופט רובינשטיין מותח ביקורת על הרשות מקרקעי ישראל, מכיוון שהם פעלו באיטיות מוגזמת לטענתו. וכך הוא כותב, אף כי גם המנהל שפעל כמי השילוח ההוכים לאט, על פי ישעיהו פרק ח'. וראוי לציון שהביטוי הזה, כמי השילוח ההולכים לאט, כהבאה למשהו שפועל באיטיות מוגזמת, זה ביטוי שמופיע, שחוזר ומופיע שוב ושוב אצל רובינשטיין, בלא פחות משישה מפסקי דין שלו בתקופה הנידונה כאן, לגבי שש רשויות ממשלתיות שונות. ואילו, באותה תקופה, הביטוי הזה אינו מופיע בפיהם של השופטים האחרים. זאת אומרת שעמדנו כאן על ביטוי שהוא בבחינת סגנון אישי של השופט רובינשטיין. כמו כן, בדוגמה השנייה כאן, מהשופט עמית, הוא כותב, התביעה שהגישו המערים כנגד בית החולים לא תואר לה ולא הדר. כלומר, אין לה בסיס. הביטוי לקוח מישעיהו פרק נון ג' וכשורש מארץ צייה לא תואר לו ולא הדר, כמובן בהתאמה מלשון זכר ללשון נקבה, כי מדובר כאן בתביעה. וגם כאן יש זה בבחינת סגנון אישי של השופט עמית, כי הביטוי במשך השנים 2010 ל-2018, הביטוי הזה חוזר ומופיע בארבעה פסקי דין שונים. של יצחק עמית, ואילו הוא אינו מופיע אצל אף אחד מן השופטים האחרים. אז גם כאן זה ביטוי אופייני ליצחק עמית דווקא. ולעיתים השימושים הלא אידיומטיים הם אירוניים או משעשיים. למשל, במקרה הראשון כאן, השופט רובינשטיין דן במוסד של פשיטת רגל, והוא מדגיש שפשיטת רגל זה לא פטנט משפטי, אלא צריכים להשתמש בו רק כשזה באמת נצרח. וכך הוא אומר, מי יעלה בהר פשיטת הרגל, נקי חפיים ובר לבב. על בסיס הפסוק מתהילים, מי יעלה בהר השם, כאשר הוא מחליף הר השם בהר פשיטת רגל, שיש פה משום אירוניה, וגם זה יוצר ציור מוזר והפוך, שאדם עולה להר של פשיטת רגל. בדוגמה השנייה, הפסוק בירמיהו, הפסוק הידוע בירמיהו, אומר, קומו ונעלה ציון אל השם אלוקנו. ואילו בפסק הדין, קומו ונעלה ציון אל בית המשפט העליון. כשהוא מחליף השם אלוקנו בבית המשפט העליון. ובדוגמה השלישית, השופט עמית מבקש לטפל במערער ביד רכה על רקע נסיבות חייו, וכדי להביע זאת הוא משתמש בדברים שאמר יעקב אבינו לפרעה במצרים, וכך הוא אומר, קשים ורעים היו שני חיי המערער. ניקח צעד אחורה, נציג כאן את ההתפלגות של השימוש בביטויים לא אידיומטיים, כלומר השימוש היצירתי בפסוקי תנ"ך, בפסקי הדין. זה לא מפתיע שרובינשטיין הוא מוביל כאן, שיש לו הרבה יותר שימושים כאלה מאשר אצל האחרים, אבל מה שמעניין הוא שזה ממש לא נחלתו הבלעדית,
אצל שופטים רבים אנחנו מוצאים שימוש יצירתי בפסוקי תנך פה ושם. זהו, אז זה ככה הדברים שלנו במחקר הזה, זה כמו שאמרנו, זה מחקר בתחילת הדרך, שבעצם המטרה בהמשך הדרך גם, ואנחנו שוב נשמח להערות מכם, להערות מכם, זה באמת להבין את האופנים שבהם בית המשפט העליון משתמש בשפה שלו, יותר מאשר אפילו שימושים סובסטנטיביים, בפסוקים מהתנך, ולנסות למפות את זה גם על פי סוגי, זאת אומרת, באיזה תיקים עם סוגי ענפי משפט, זה יותר מזמין את זה, האם יש ביטויים שיותר או פחות משתמשים, אנחנו ראינו פה שיש ביטויים שכל השופטים משתמשים בהם, או הרבה שופטים משתמשים בהם, ויש כאלה שיותר ייחודיים לסגנון מסוים, או לשופט מסוים שזה הסגנון האישי שלו, אנחנו נרחיב את זה גם, הכוונה היא להרחיב את זה גם לאמרות מהתלמוד, וזהו, וזהו תחילת הדרך, אז תודה רבה. תודה רבה, ורננה, ותודה רבה לכל הדוברים, כמו שישראל אלירז אמר, הלא יומן פשוט ישנו, כי עמדנו בזמן, הייתי משוכנעת שיהיה פה לחץ, אך לא היה, תודה לכולכם שעמדתם בזמן. לי יש המון הערות ושאלות אליכם, אבל אני מניחה שגם לקהל יש, אז אני קודם כל אבקש מכם להגיב אחד לשני, לפי סדר ההרצאות, אף אחד לא חייב, אבל אם אתם רוצים אנחנו נשמח, ואחרי כן נפתח את זה לשאלות. נפתלי, רוצה להתחיל? כן, ראשית, אני ממש נהניתי, ממש נהניתי משתי ההרצאות ששמעתי. זה היה תענוג גדול, אז תודה לשניכם. ואם יורשה לי שאלה אחת לכל אחד, כל קבוצה בעצם. קודם, הרעיון שיש קונטקסטים, מאוד נוצא חן בעיניי, שבהם אולי למישהו שעוסק במשפט זה דבר מובן מאליו, לי זה היה חדש, שבהם החופש להבעת דעה הוא הרבה יותר גדול מאשר קונטקסטים אחרים, ומנית את האומנות כמקום, אז זה הטבעי, אני מנסה לדמיין, לנסה באופן פורמלי, למה דווקא באומנות, מה מאפיין במיוחד, בגלל המרחק שבין, למשל, המחבר עצמו לבין הקול של המספר, או מסיבות אחרות, כלומר שזה באמת לא אתה שיוצר, זה כוח חיצוני לך, כמו אש בעצמותיך, אולי מה גורם לזה, ואם אפשר לומר משהו על קונטקסטים ריטואליים בגלל זה. כלומר, כשאני אומר בריטואל, אני יודע משהו, סתם, שפוך חמתך לגויים, אז נגיד שזה גוי מסוים שאני מונה, אני אומר, אז בהקשר לא ריטואלי זה היה נחשב כאיזשהו הסתה, אבל כשאני אומר את זה כטקסט ריטואלי, זה בסדר לומר את זה. זאת השאלה שלי אלייך, והשאלה אליכם אולי אחר כך, אולי. קודם כל, מאוד ניסיתי לצמצם את הדיבור על חופש הביטוי, יש עוד מרחבים בחופש הביטוי שמאוד עשירים ומרכזיים, אבל מה שיש לטעמי ביצירה זה באמת היכולת לעבור מעבר להקשר המילולי, תוכני, מיידי, שהרבה פעמים מאפיין אותנו בשיח, היכולת של אומנים יוצרים להביע איזושהי הסתכלות אחרת, וזה יכול להיות בצורות ביטוי אחרות, ועל ידי זה הרבה פעמים הם מאתגרים. מאתגרים אותנו בהסתכלות, מאשרים את הזה. עכשיו, יש איזשהו מטעם, עוסקים באומנות, אנשים עם רגישות יותר גבוהה, אנשים, זאת אומרת, החלק הזה של מה יוצר את אותו כורח להתבטא, אפשר גם על זה לדבר הרבה. אבל זה לא המרחק שדיברת עליו, כמו היכולת לאתגר אותנו, לחדש לנו מעבר למיידיות של השיח של אנשים שלא עוסקים בראייה, ובעצם על ידי זה להשאיר בהרבה מובנים, כולל בסופו של דבר בערכים ובתפיסות. אולי עוד מילה אחת, זה באמת האינדיבידואליות המאוד גדולה של האומן, שכל אומן הוא שונה מהשני, הוא לא חלק מנורמה, וזה מתחבר מאוד חזק לעניין של החירות. נפתלי, רצית להעיר עוד, או ש... אני אשמח, אבל אולי אני לא רוצה לקחת לאחרים את רשות הדיבור. בתור דובר יש לך זכות התגובה הראשונה, אז קח אותה. אז אליכם, על הקבוצה השנייה, אבי, שלחתי אליך, אבי, כמה דברים שהיה נדמה לי שלא נתפסו על ידי התוכנה, ואני סתם טועה, דברים נורא קשים, למשל ראותיה או שכנותיה אצל האגנון, כתבתי שהוא הפניה לשמות ג' כ"ב, וגם ל-י"א 2, נכון? ושאלה היא שם מראותה, ואחר כך
משכנתה או מגלת ביתה, אז כאילו התוכנה לא תעלה על זה, כי זה בעצם שני מילה מפה ומילה משם, אבל ברור שהגנון חושב על זה, על מיטתה שכבה, בגלל סדר מילים על מיטתה, אנחנו חושבים על משכבי בלילות, מה אהבתי, שזה רק שתי מילים נורא קצרות, אז אולי מה אהבתי תורתך כמובן, לתהילים ועוד כמה, היו הובילני אליך לבית ובין אל היכל, ולדעתי היו כמה, והשאלה היא, מה, כלומר, מה, האם אפשר להשתמש בתוכנות קיימות כמו accordance, שאולי יעזרו עוד יותר, או לא, אני לא יודע איך זה עובד, ומה עושים עם דברים שהם לא ציטוטים, אבל הם כמו ציטוטים, כמו אני יודע מה, צדיק באמונותו יחיה, שהופך לאיש באמונותו יחיה, איש באמונותו יחיה בטח מופיע המון, אבל זה ציטוט של non-verse, כן? של ההפך מפסוק, של פסוק לא קיים. תודה להערה, נפתלי. תודה. זה באמת סוגיה לא פשוטה, כשאנחנו מגיעים לביטויים קצרצרים כאלה, מתי זה נחשב שיבוץ ראוי לציון, ומתי זה סתם שימוש בלשון, ואתן לכם דוגמה, בהמשך אותו הסיפור של בדמי המאה, אגנון מציין, הוא מדבר על איש, הוא מתאר משהו שהאישה אמרה, והוא משתמש במילים, כי אמרה כי. כי אמרה כי. עכשיו, הביטוי הזה מופיע פעם אחת בכל התנך, אבל האם אנחנו רוצים שכי אמרה כי יהיה מצוין כשיבוץ מקראי? ודאי שלא. ולכן, גם כשמשהו הוא ייחודי ממש וכולל שלוש תיבות, זה לא אומר שהוא שיבוץ, ולכן השקענו הרבה מאוד מאמצים כדי לבנות מעין מערכת של ציונים על בסיס עד כמה המילים דומות למילים של התנך, עד כמה האם הם באותו סדר או לא, עד כמה המילים עצמן הן נדירות או לא. וכך אנחנו מנפיקים ציון לכל ביטוי שאנחנו מוצאים, כדי לבדוק אם ראוי להחזיר אותו, אם הוא עובר את הסף. אבל הנה נתנו שליטה למשתמש. באתר, אני לא הבלטתי את זה, אבל בתוך האתר יש סליידר, שבו המשתמש יכול לקנפג את הרגישות של האלגוריתם. כך שאתה כמשתמש, אתה יכול להגיד שאתה רוצה רק דברים שהם יותר מובהקים ממה שראיתי, או אתה יכול למשוך את הסליידר לצד השני ולבקש כל מיני דברים שהם יותר חלשים, אבל אולי יעניינו אותך. מטבע הדברים, מי שחוקר טקסט ארוך, הוא יוצא רק דברים יותר מופקים כדי לעמוד מיד על מה שקיים בתוך הטקסט, אבל מי שחוקר טקסט קצר או כמה בתי שיר, הוא רוצה לראות את המקסימום, וגם אם יש בהם false positives מסוימים, ולכן נתנו את הרשות בידי המשתמש לבחור. וזה גם מזכיר לי, אם אני יכולה רק להוסיף משפט, שרצינו להוסיף את זה, אבל אני עכשיו נזכרת ששכחנו בעצם לעשות את זה, הרי שהמשפט הראשון שמצאנו בקובץ היה על בית האסורים, שהשופטים לא התקבלו שם לשום ציטוט, הם פשוט אמרו משהו על זה שהאסיר ילך לבית האסורים, אבל זה זיהה לנו את זה כמובן כשיבוץ מקראי. אז יש פה גם מצב כזה שאנחנו, האלגוריתם רגיש מדי ומביא לנו, מחלץ לנו אזכורים שהם באמת בשום צורה שהיא, זאת אומרת, על הגנון עוד אפשר להניח שהוא התכוון לזה, לא במקרה הזה. אז יש גם כאלה דוגמאות משעשעות, וכמובן המון המון אזכורים ככה חלקיים שסיננו אותם החוצה. יופי, תודה. עדנה, את רוצה להעיר? אני רק רוצה, קודם כל להודות גם לנפתלי, היה מאוד מאוד מעניין, מה שהצגת, אבל אני רוצה לפנות שאלה לרננה ואבי, שהפרויקט שלכם מעורר הרבה מאוד מחשבה, כמשפטנית, אני ככה תהיתי. קודם כל, השפה המשפטית היא ידועה כשפה שהיא לא השפה ה... מקובלת, גם לא בכתיבה מסוגים, במשלב גבוה. המילה לכאורה מופיעה בעצם משפטנים, וכמעט לא מופיעה בציבור הרחב, למשל. אבל, והשאלה, עד כמה הפרויקט הזה לא לוקח בחשבון את זה, שיש בעצם מרחב של שפה משפטית, שהוא משלב מאוד גבוה של השפה העברית. יכול להיות שאני לא יודעת אם הארץ הוא באמת ההקבלה
הטובה ביותר, יכול להיות שבאמת, אני חשבתי על ספרות, על אגנון, על עמוס עוז, אז זה לקחת איזשהו קורפוס של ספרות עברית, ולהשוות, דברים שכתבים במשלב גבוה, בואו נשווה אחד לשני, או כתיבה אקדמית בתחומים מסוימים. כתיבה אקדמית אפילו משפטית, לעומת כתיבה של פסקי דין. זאת אומרת, אז לוקחים דברים ששניהם במשלב גבוה, באותו מרחב של שפה, ובודקים בו את ההשוואה, כי יכול להיות שמתפתחת לנו פה איזושהי, אנחנו יודעים שמתפתחת לנו פה איזושהי מיני שפה, אחד, שניים במשלב גבוה של שפה, גם של אנשים שהם לא משפטנים, יש שיפוץ אולי יותר גבוה של מילים וביטויים. כך שאני עדיין ככה לא לגמרי בטוחה מה אנחנו יכולים ללמוד, מהמופעים האלה, מהשבועות האלה שהצגתם. אני יכולה לתת כדוגמה, בגלל העיסוק במגילת העצמאות, שאותו ציטוט ממלאכי שהראיתם, שהיה פעם אחת מצוטט במרכאות ופעם אחת לא, זה במרכאות היה של ג'ובראן, שהוא דיבר על הזכות לקיום בכבוד, כאשר הוא משווה לחזון נביאי ישראל במגילת העצמאות. אוקיי? והשני היה, אגב, אורחה בתוך משפט, בשיבוץ, במשלב גבוה. זאת אומרת, שוב, השאלה מה לומדים מההשוואה, דווקא כשלוקחים ובודקים יותר לעומק את השימושים. אבל תודה, מעורר הרבה מאוד מחשבה עם הרבה פוטנציאל. אבי, אתה רוצה להגיד משהו? לא, רננה, בבקשה. אז א', אני מודה לך מאוד, עדנה, כי אני חושבת שהמחשבה של להקביל את זה למאמרים משפטיים היא טובה, אבל אני רוצה להתעקש שלדעתי היא טובה, אבל לא במקום השוואה לקורפוס עיתונאי. זאת אומרת, אני חושבת שיש פה טעם של לנסות לחשוב בעצם מי קהל ההשוואה עם קבוצת הביקורת שלנו, אם תרצי, אבל אני כן מסכימה לגמרי שיש שפה ייחודית לבית המשפט, ובמיוחד לבית המשפט העליון, וזה גם מראים מחקרים חישוביים על פסיקת בית המשפט העליון האמריקאי, שמחקר של מייקל ליברמור, אחד מאבות תחום המשפט ודאטה, שמראה שיש לבית המשפט העליון האמריקאי ממש distinct genre, מאוד אידיוסינקרטי גם, בלי קשר לשיבוצים, או בלי קשר, זאת אומרת, באמת, כמו שאמרת, שפשוט תמיד מדברים על המבחן ההיפותטי, שהאם סטודנט למשפטים מוצא גזיר מפסק דין, האם הוא ידע להגיד אם זה מפסק דין של בית משפט עליון, או בית משפט, במקרה שלהם זה מבתי הדין לערעורים, בית המשפט לערעורים, אצלנו אפשר להגיד האם הוא סטודנט למשפטים, כשהוא רואה גזיר נייר, ידע לזהות אם זה פסק דין של בית המשפט העליון, או בית המשפט המחוזי. האמת שלא עשיתי את הניסוי הזה, אבל הסטודנטים שלי העריכו במידה רבה של ודאות, שהם ידעו בוודאות לזהות את זה, אני לא בטוחה, אבל בכל מקרה מה שעניין אותנו פה, ואני חושבת שזה הנקודה המרכזית, זה לדעת האם אנחנו נוכל להגיד משהו על השפה השיפוטית ביחס לתנך. עכשיו, זה ששופטים מדברים בשפה גבוהה, משלב גבוה, אפילו ככה בליצי, זה אנחנו יודעים. אבל כמה מתוך זה הם שואבים מתוך מקורות המשפט העברי. זו הייתה הנקודה שהייתה בינינו קריטית פה. תודה. עכשיו אתם הגעתם לשלב השאלה הזה, אז אתם תורכם לשאול, ואז אנחנו נעבור לקהל. אז רננה ואבי, בבקשה. אבי, אתה מוזמן, נראה לי שדיברנו מספיק. אני דיברת מספיק. לא, אני רק אוסיף למה שעדנה שאלה, שבהחלט היה מן הראוי להשוות לקורפוסים נוספים, ואת זה נעשה. זאת אומרת, יש מן הראוי בהמשך המחקר להציג את הביטויים גם ביחס לארץ, גם ביחס לספרות יפה, גם ביחס למשלבים אחרים. ואת צודקת שכדי להוכיח משהו כאן באופן משכנע, אנחנו צריכים להציג את זה על רקע כמה וכמה קורפוסים, אז תודה רבה על ההערה. טוב, אז עכשיו אמיר. יופי, תודה נועה ותודה, סליחה שרון, ותודה רבה לכל המשתתפות. כן, אני עם שם המשפחה הזה תמיד אני תמיד יש את הסכנה שאני אתה מכל הטעויות זו לכבוד הוא לי, לך על זה. אוקיי, יופי, תודה. אז המון המון תודה לכל הדוברות והדוברים, היה מרתק. אני מניח מתוך ההזנה להרצאות, משום שעסקנו התנך וזכויות אדם, שרוב הכוונה שלנו היא לאופן שבו השפה המקראית תומכת, הולכת לכיוון, פעילה, לכיוון מה שאנחנו קוראים לו זכויות האדם, כן? לתוך האופק אני יודע מה, האופק החיובי, האופק האנושי, אותה פריצת דרך שמשה אלברטל דיבר עליה אתמול, שאנחנו מוצאים
בשפה המקראית לקראת איזשהו מושג של האנושי. אני תוהה, וזאת שאלה שאני מפנה באמת לכל הדוברות והדוברים בפאנל, אני תוהה לגבי מחשבותיכם, לגבי אותם מקומות שבהם השפה המקראית פועל דווקא בכיוון ההפוך. זאת אומרת, מערערת, עושים בה שימוש פעיל, הופכים אותה לכלי נשק כדי לערער את אותו מהלך עליו דיבר משה אלברט על אתמול. דוגמה אחת כמובן מובנת מאליה היא מושג אל קנה. אז אני באמת אשמח מאוד לשמוע מה יש לכם לומר. לא כולם בבת אחת? לא, תכתיבי את הסדר, שרון. פתחת את המיקרופון ולכן תתחילי. אני חושבת שאני, זאת אומרת, אני חושבת שהמחקר שאבי ואני הצגנו הכי פחות, אני אגיד ככה, נורמטיבי או מוכוון אג'נדה. לא מוכוון אג'נדה, אבל יכול לתמוך באיזושהי אג'נדה. כי לא התחלנו אפילו לברר, באמת המחקר ברמה הזאת הוא מאוד מאוד לשוני. הוא לא מנסה בכלל לבחון מאיזה פסקי דין הגיעו הדברים, מה הם מנסים לתמוך, הוא ממש ככה ברמה המאוד מאוד בסיסית, וברמה המאוד בסיסית אין המון, זאת אומרת, דיברנו על 700 שיבוצים, שזה באמת ככה אלגוריתם חפר וחפר ומצא הרבה יותר ממה שנמצא עד היום, אבל זה בודד, זה ספור, כך שאני לא בטוחה שבכלל, זאת אומרת, במובן הזה אני חושבת שהמחקר הוא מאוד תשתיתי, כי הוא מנסה להגיד, בכלל לא משתמשים כל כך הרבה בשפה המקראית, בשפה השיפוט, בבית המשפט, נקודה. משעה שאמרנו את זה, נגיד, אני יכולה להגיד שאותי מאוד שישע שימוש האירוני בשפה המקראית, למשל כמו מאה שילוח ההולכים לאט, או כמו הר פשיטת הרגל, מקומות שבהם אפילו שופטים, זאת אומרת, גם שופטים דתיים, שבוודאי אליהם כוונה לעשות שימוש מזלזל בשפה, משתמשים בזה כדי בכלל לדבר על תופעות... באירוניה או באיזושהי קלות דעת יותר על תופעות מהעולם המשפטי. אז אני אומרת את זה כי אני רוצה להזהיר אותנו שוב, כי זה כנראה מה שעושים אנשים שמתעסקים עם דאטה, שלפעמים האינטואיציות שלנו המאוד מאוד רגישות שבאות מ-close reading ומהתמקדות בדוגמה אחת מאוד מאוד יפה וכובשת לב, הן נקודתיות בסוף. וכשמסתכלים על התמונה הרחבה, המשפט הישראלי לפחות בבית המשפט העליון בעשור האחרון לא עושה הרבה מאוד שימוש באופן עקרוני across the board בשפה תנכית וזה אולי מה שצריך לשאול לגביו למה לא עושים שימוש, למה לא עושים שימוש יותר רחב אם היו עושים שימוש יותר רחב האם זה היה לזכויות אדם האם זה היה כנגד מגמות של זכויות אדם זהו, אז אני ככה אולי שופכת מים על המדורה אבל זה תפקידי בכוח עוד מישהו? אני מוכנה להתמודד עם השאלה. אני, בוודאי שבסיפור המקראי, אם אני מסתכלת עליו באופן ישיר ונוכח על סיפורים בסיפור המקראי, או על מה אומרים הנביאים, אם אני ספציפית צוללת לעניין הנביאים, אז הנביאים לא טולרנטים כלפי גישות מסוימות, התנ"ך לא טולרנטי כלפי לעשות פסל ומסכה, זאת אומרת, ברור שאם אני מאמתת באופן ישיר את הסיפור כהוראה, כציווי שמכוון אליי ביחס לחופש הביטוי, חופש להתעניין באלוהים אחרים, לצורך העניין, במרחב המחשבה, אז ודאי שהסיפור המקראי חוסם אותי, אז הוא חוסם אותי מפסל ומסכה, זאת אומרת, אבל אני אמרתי במהלך הדברים, ואני כן עומדת מאחורי זה, אני חושבת שהאופן שבו נתפס הסיפור המקראי ביחס לחזון הנביאים ספציפית, הוא אופן אותנטי, שבאופן אותנטי כן מחזק אותנו בהקשר הקונקרטי של חופש הביטוי. אני באמת חושבת, אני באמת קוראת את זה באופן אותנטי, אני באמת חושבת שהחוויה הישראלית, אני לא מדברת על היהודית ביחס למצוות, אני מדברת על החוויה הישראלית ביחס לחזון הנביאים, היא כזו שתומכת באופן אותנטי, היכולת לזה, ועדיין, יש כאלה שלא יעשו להם פסל ולא מסכה, כן. נפתלי, הייתי שמח לומר משהו על זה, אני רק חושש, אני לא רוצה לעצבן, לעצבן יותר מדי אנשים, אני אגיד את זה
אני אגיד את זה בצורה אולי קצת חריפה. יש לי, הייתה לי תחושה, וגם ניסיתי לרמוז לזה אתמול, והסוג השיחה, ואולי זה, אז דבר ראשון, טוב, אפסיק להתנצל, אני אגיד, אני בא מ, אני חוקר טקסטים, ואני עוסק בלחקור תרבות עתיקה, שרחוקה בזמן ובתפיסות שלה מהתרבות שלנו, ואני רגיל לנסות להסתכל על הטקסטים האלה כמו אנתרופולוג שמסתכל על חברה, ובלי, לא בשיפוטיות ולא בניסיון לראות באיזה מובן אנחנו היום במקום יותר טוב או פחות טוב מאותה חברה, אלא לבחון אותה על פי העולם המושגים שלה הפרטי. ולכן הטרמינולוגיה של מתקדם, ומישהו השתמש כאן במונח חיובי או פריצת דרך, היא מניחה, היא קצת יכולה להיות בעייתי לפעמים, במובן הזה שהיא מניחה שאנחנו נמצאים במקום שהוא קצה ההיסטוריה, או אנחנו נמצאים במקום מצוין, ואנחנו על המסלול נכון, וכל מה שבא לפנינו, יש לו איזשהו, הוא נמדד על הציר שלנו, כלומר, על פי קנה המידה שלנו, כמה הוא קרוב אלינו, ככל שיותר קרוב אלינו, שאני כלומר, זכות לנשים ולמיוטים, ולזכות, חופש הביטוי וכולי, הוא פחות טוב. עכשיו, זה נורא בעייתי, כי גם אני שותף לאותן תפיסות שאני חלק מהן, שבוודאי שחברה, אני שואף שתהיה חברה שוויונית ככל שאפשר, ושהחברה שלנו, כל הארבע החופשים שנורמן רוקוול צייר בציורו, יבואו לידי ביטוי שלם. אבל מצד שני, מה אתה עושה כשאתה מגיע למשהו כמו הזכות לחיות? ואתה רואה ש... בראשית, בפרק שקראנו, בעלי חיים ובני אדם יש להם זכות לחיים שהיא זכות שווה. אין, במובן הזה, האדם לא מותר מן הבהמה בזכותו להיות חי, ושבעולם המתוקן שהמספר הכהנים מדמיין, בעלי חיים הם, אסור להם להרוג בעלי חיים אחרים, ולאנשים אסור להרוג בעלי חיים. זה בעיניי לכאורה נמצא יותר רחוק מאיפה שאנחנו הגענו עד אליו, כן? אנחנו מבחינת זכויות בעלי חיים מפגרים אחרי המקור הכהני מהבחינה הזאת, אבל צד שני, זה לא אומר שהוא יותר טוב מאיתנו, פשוט שונה, יש לו תפיסות עולם שונות, אז ככה זרקתי את זה לחלל האוויר, ואני מקווה שלא פגעתי ברגשותיו של איש או אישה. אבי? טוב, האם יש לנו שאלות נוספות מהקהל? יש, אז אני אשאל. אז הנה כמה. אני אתחיל מהסוף, למרות שזה לא עכשיו אמורים לעשות את זה, ונראה כמה נספיק. אז הדבר, הכל היה נפלא, באמת, נורא נורא מעניין, רשמתי לי פה עמודים על עמודים, אבל הנה קצת הערות. אז רננה ואבי, אני חושבת, קודם כל אני חושבת שהלב פתוח ונפש חפצה עשוי לזהם לכם את המדגם, כי זה ביטוי במשפטית. אני לא חושבת שזה ביטוי בתנכית, אני לא חושבת שזה הרפרנס. באופן כללי אני חושבת שהרפרנס של אנשים זה מה שמהדהד להם בראש. אז יכול להיות שהשילוח הגיע בשבת שקראו את זה בהפטרה, ורובינשטיין הגיע ביום ראשון וזה יצא לו, זה קורה הדברים האלה. אני כבר יצא לי פרקי תהילים בסופר על הקשרים לא קשורים, כי זה מה שהיה לי בראש באותו רגע. אז אני חושבת שצריך להיזהר מ... חלק מזה זה השפעה תרבותית, חלק מזה זה השפעה תרבותית משפטית ולא תרבותית תנכית. אני חושבת שזה היה יותר משכנע אם הייתם חושפים את זה ואז זורקים את זה במודע ואומרים אנחנו רואים את זה ואנחנו חושבים שזה חשוב. גם השכיחות של זה היא גבוהה מדי ביחס לאחרים וגם השונות היא גבוהה מדי. כן? וזה גם, זה המשפט המנהלי, מה שאני זוכרת, המעט שאני זוכרת במשפט מנהלי זה זה. אז זה יותר גרוע מעשיית עושר במובן הזה. ואם אנחנו מדברים על רפרנסס, אז השופט תמיד נגיד הוא גם רפרנס המפורסם לסמי הקבאי. יש לו פסק דין שמתחיל בשיר של סמי הקבאי, למי שיש ילדים בגילאים הרלוונטיים, אמיתי, לא צחוק, אז אני חושבת שזה מוכיח שזה רפרנסס תרבותיים כאלה, וזה לא הפנה אל התנך כתנך, אלא זה מין זה עולמי ומשם זה יוצא. אז אני חושבת שבמובן הזה, לכל היותר התנ"ך הוא, כמו שנפתלי אמר נכון, איזשהו מין טקסט ריטואלי כזה, של ככה נשמעים שופטים. לא, זה לא העולם התרבותי שלנו. הייתי מציעה שני חשדות. חשד אחד זה הסגנון האישי של עוזרים משפטיים ומתמחים. בתור מישהי שעשתה את שני התפקידים האלה, אני יודעת שלי היה תחביב לנסות לראות מה יעבור את שלב השופט ויגיע לפאדי, וחלק הגיע. שום דבר גדול, לא שירים, לא צידה, לא דברים בולטים, אבל דברים קטנים עברו, אז זה יכול להטות גם, והייתי פשוט משווה למקום אחר, כי אני הרי עושה השוואתי תמיד, אז אני הייתי משווה לאנגליה ורואה כמה שייקספיר יש אצלם, ואנחנו נגלה שלא המון. ואז אולי זה מוכיח שזה לא הרמזים ספרותיים כאלה, אלא זה פשוט השפה. אז לכן, אני אעבור מהר לעדנה ואני אגיד ש...
חופש הביטוי בחזון נביאי ישראל נשמע לי קצת כמו דיסוננס. אני זוכרת איך ירמיהו גמר, היה לו שם איזה כלא בענתות, ואף אחד לא דיבר איתו, ו-wasn't great. ואני חושבת גם על, יש לנו המון הגבלות על ביטוי, נכון? לא תיסע את שם השם אלוהיך על השב, לא תעשה לחפש את בכל תמונה, יש כל מיני על מברך אלוהים, הדת היהודית היא לא מי יודע כמה מצטיינת בחופש הביטוי, במובן המשפטי המודרני. אני חושבת שהדת היהודית מאפשרת חופש ביטוי אם את מוכנה לשלם על זה את המחיר. שזה לא מה שהמשפט הישראלי עושה. אני חושבת שהמשפט הישראלי, בכלל המשפט המודרני חושב על חופש ביטוי במובן תתבטא ולא יהיה לזה מחיר. כן? וזה לא, יש פה איזה פער שהיה עוזר לי אם היית מסבירה לי אותו. ולנפתלי היה המון מושגים של שפיכות דמים אצלך, שחלקם היו שפיכות דמים רצח וחלקם היו שפיכות דם, נגיד לא לאכול על אדם כזה. והיה, גם בעניין אדם וגם בעניין מה בדיוק קין ידע או לא ידע, אני לא בטוחה, בשניהם אני חושבת שיש, אולי אפשר לעשות הבחנות, נגיד התשובות של קין לי נשמעות כמו מישהו שיודע שהוא הסתבך. זה לא שהוא לא בדיוק יודע שקרה פה משהו, כן? הוא רק לא בדיוק יודע אולי כמה זה היה גרוע, אבל אז אני חושבת שלי זה היה עוזר אם היית חושב קצת, מחדד לי קצת את מושג אדם ומסביר לי מה בדיוק קורה כאן, מתי איזה שפיכות דמים שאנחנו מבינים שהיא אסורה, מתי איזה שפיכות דמים שמותרת, איזה מהדמים דומים לאיזה. זהו, תודה. אז קודם כל תודה רבה. דבר שני, ודאי שהשאלה היא שאלה מאוד מאוד רלוונטית, חיים כהן מקדיש למה, והוא לא היחיד, הרבה התלבטות, וברבע שעה אפשר רק לגוע, אבל אני כן אנסה בשתי נקודות להשיב, כמו שאני חווה את זה, כי אני כן אמרתי וחזרתי ואמרתי שאני חושבת שההתייחסות דרך מגילת העצמאות היא התייחסות אותנטית, אז אולי בעצם שלושה דברים אני אגיד. קודם כל, כמשפטנים, לחלק פה שבחבורה של משפטן, יש לנו חסר חוקתי, בחסר החוקתי הזה מגילת העצמאות היא כלי שמנסים לעשות בו שימוש, ואני חושבת שהוא שימוש מאוד חשוב, והמשפט הזה עם החלק הראשון בו של ערכי החירות, השלום והצדק, של חזונם של נביאי ישראל, הוא משפט שחשוב שעושים בו שימוש, לא הבאתי עוד דוגמאות, כמו קיום בכבוד שהזכרתי, ולכן זה אולי איזשהו רקע שבו, שגם הוא הופך את זה לאותנטי, את הפנייה על חזון נביאי ישראל, לא בגלל שהלכו באופן מאולץ לחפש בתנך כרקע תרבותי שלנו, אלא דרך התנך, אבל ספציפית למה שהצבעת אליו. ירמיהו שילם מחיר, זה נכון, בהחלט, אבל ירמיהו נתפס כנביא אמת, זאת אומרת, יש רובד שלא דיברתי עליו, והוא היחס בין נביאי שקר ונביאי אמת, ונביאי האמת לאורך זמן הם אותם נביאים שאנחנו מודים על זה שהם היו קיימים, שאנחנו מבינים שהיה צריך לשמוע אותם, שגם אם זרקו אותם לאסורים, זה מה שהיה לו בסדר. אוקיי? אז כשאני אמרתי קודם, התפיסה הישראלית של הנביאים, זה אותה תפיסה שאומרת, רגע, היו את אותם אלה שהדהדו את המסרים האוניברסליים כמו עמוס, הנכונים, והם היו נביאי אמת כלפי השלטון, והשלטון לא הבין, אוקיי? ובהקשר הזה של, אם זה המסרים האוניברסליים, אם המסרי האמת, האמירה היא, רגע, הנכון הוא לתת לדבר. הנכון הוא לא לזרוק אל בית האסורים, אוקיי? במובן הזה, זאת אומרת, את קוראת את הסיפור מעבר לסיפור. את קוראת אותו עם הפרספקטיבה ההיסטורית שלך. זאת אומרת, שוב, הקריאה הישראלית, אני התגשתי את זה, אני את השפירה הייתי של איזה ספר שלם, אז זה אמירה אחת, אמירה אחרת ככה נקודתית על המשפט הישראלי, גם במשפט הישראלי, חירות על חופש הביטוי זה אחד, והמחירים זה שתיים. יש מחירים שמחירים לגיטימיים במשפט הפלילי, וההפך, אם אנחנו עומדים, אנחנו מבינים שיש גבולות גם לחופש הביטוי, גם אנשים כמוני שטוענים בעד חופש הביטוי, אני עומדת על זה שהגבולות צריכים להיות במשפט הפלילי, ולא בתמיכות, ולא בשיקול דעת מנהלי וכו' וכו'. זאת אומרת, כן, יכולים להיות גם מצבים שאדם יישב בכלא על שימוש לא לגיטימי בחופש הביטוי. אוקיי, אז זה רק ככה בהערה קטנה. תודה שוב, אבל. תודה. נפתלי, רננה, אבי? כן, שלום, תודה רבה על כל הערותייך.
ובהחלט ניקח אותם בחשבון, בהתקדם המחקר. לגבי מה שהזכרת, של הדברים הכתובים על ידי אסיסטנטים, שזה לא תמיד כתיבה מקורית של השופטים, אז קודם כל, זה בהחלט הערה נכונה, ואנחנו במקביל לניסויים האלה, גם עשינו ניסויים באלגוריתמים של ייחוס מחברים, והשווינו בין דברים ששופט עליון אחד כותב בשנה אחת, לבין מה שהוא כותב 10 שנים לפני כן, ויש שופטים שאפשר להשוות, והאלגוריתם תמיד יגיד שזה אותו שופט, כמו יותר שופט ברק, כלומר ברור שמטבע, שחותמו טבוע על כל מה שהוא כותב. ואילו אצל שופטים אחרים זה נראה בכלל אחרת. כלומר, על פי הניתוח האלגוריתמי זה יוצא כאילו זה כותבים אחרים. אז יש מקום למחקר נפרד לעניין הזה. אבל במקרה הזה לגבי כמי השילוח, וגם הזכרת את האפשרות שהוא שמע את הדבר בהפטרה בשבת ונכנס ביום ראשון, והעובדה שזה חוזר ומופיע אצלו 6 פעמים לאורך הקורפוס. כלומר, הוא מופיע שוב ושוב בהקשרים שונים. לגבי פסקי דין אחרים, לגבי פסקי דין שונים, זה כבר מוכיח לדעתי שזה לא סתם משהו שהוא שמע בשבת, ולא סתם משהו שהכניס אסיסטנט, אלא דבר שהוא באמת שלו, בשל ריבוי המופעים, ובשל הדבר שזה ייחודי בכתיבה שלו. ולגבי מה שאמרת, לגבי לב פתוח ונפש חפיצה, אני מסכים שמי ששופט כותב היום לב פתוח ונפש חפצה, הוא מצטט את הביטוי הרווח, הוא לא חוזר לתנך, הוא לא שואב את זה מהתנך, ולכן באמת הגדרנו את זה כביטוי אידיומטי, כלומר לא ביטוי שאדם משבט בכתיבתו באופן יצירתי, באופן יוזמתי מהתנך, אלא ביטוי שאדם, ביטוי רווח. כלומר, בזירה המשפטית זה לא שונה מאמת נכון לדבר, זה ביטוי שרווח. אבל בכל זאת מעניין שאין ספק שהביטוי, מקורו שהביטוי, בסופו של דבר, מקורו הוא בתנך, והעובדה שהביטוי עבר את הגלגול הזה, מנפש שלם לנפש פתוח, זה התגלגלות מעניינת, וזה כל מה שרצינו להעיר. כלומר, אין אנחנו טוענים שאדם שואב, שהכותבים חוזרים כל פעם לתנך ושואבים את זה מחדש. תודה. אז תודה רבה על השאלות. אני דווקא אשיב על האחרונה, קודם לגבי קין, אני מסכים לחלוטין, כלומר, אני חושב שהקריאה שהוא לא ידע, שזה לא סרקסטי, קריאה יפה, אבל היא כמובן היא לא פשוטה. הכתובים, הוא באמת נשמע שהוא מתעמם, אבל זו נקודה, הייתי אומר, משנית. הנקודה העיקרית היא עד כמה פורמלית חייבים לידע את האדם. אפשר לחשוב, נכון, בהלכת חז"ל, עד כמה התראה, נחוצה התראה ועדים, נכון? כמה צריך לידע? כמה אדוני היה צריך לידע את קין מראש? באופן פורמלי, ידיעת החוק, כן? אסור לרצוח, כדי שאחר כך יכול לבוא אליו בתלונות. בוא נדמיין את שט, שהוא שט הוא מהסיפור הכהני, כן? אם שט היה רוצח את הבן מלרצוח, את הבן שלו אנוש, נגיד, היה רוצח את אנוש. אדוני היה בא אליו, אלוהים, סליחה, היה בא אליו, ואומר לו, שט, דיברנו על זה, אמרנו את האריות והסוחה, את הצמחים זה בסדר לאכול, אבל בני אדם אתה לא יכול. אז שט היה אומר, נכון, אתה צודק, זה החוק. במקרה של קין, אדוני לא יכול לעשות את זה, כי הוא לא צריך לספר לו, זה צריך להיות מובן מלא, והקורא אמור להניח שיש אמיתות שמובנות מעליהן, וזה להרוג, זה רע. אז לזה התכוונתי. ואני חושב שזה באמת הבדל מהותי בין התורה הכהנית לבין תורה, זה באופן כללי על אישיותו של האל, שהוא מאלתר בתורה הלא כהנית שם, והאל הכהני הוא מסודר והוא מודיע מראש את כללי המשחק. לגבי השפיכות דמים, אני לא יודע, אני מתלבט בזה. תראי, אפשר לחשוב על שימוש פיגורטיבי בשפה, כמובן, אבל אין לנו אלא, במובן מסוים, המילים שהטקסט שלנו משתמש בהם, כן? אני יודע, במדבר למדי, נכון, עם המקלט, השימוש במונח רצח, נכון? ורצח גואל אדם את הרוצח, או כל מכה נפש, לפי עדים ירצח את הרוצח. מבין שלהרוג אדם על פי עדים זה גם רצח. עכשיו, כמובן שהשימוש של רצח הוא שונה מבעברית
המודרנית, אבל צריך נורא נורא להיזהר כשאנחנו מנסים להגיד, לא, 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 זו אותה מילה, אבל המשמעות היא שונה לגמרי. לגבי שפיכות דמים, אני משוכנע שהקונטקסט הריטואלי של להרוג בהמה, לא צבי או אייל, אבל בתורה הכהנית, להרוג בעל חיים שהוא מתוך הקהל, כלומר, בן ברית, כלומר, כבש, עז, שור, מישהו מהמשפחה, מאותם כן, המקנה שלך, להרוג אותו שלא כדין, הוא באמת שפיכות דמים. וכשהיקרא י' ז' אומר, כן, אשר ישחט שור כסף ועז מחוץ למחנה, אשר ישחט בתוך המחנה, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו, עקב קורבן לא נולד, דם יחשב לאיש או דם שפך, הוא מתכוון שזאת שפיכות דמים, והעונש הוא באמת שהוא ייקרת. האם זה שפיכות דמים ממש כמו להרוג אדם? אני מניח שלא, אבל המונח שפיכות דמים הוא מספיק רחב כדי לכלול אותו. הסיבה שאני מאמין שזה המקרה, כי יש כאן דינמיקות ריטואליות, כשמסתכלים על העיר המקלט למשל, אז אדם שנשפך על האדמה, המוות של אדם אחר ממש מחפר, הייתי אומר, כמעט באופן, לא כמעט, באופן ריטואלי על הרצח הקודם, ולראיה כשהכהן הגדול מת, כשהכהן הגדול מת, והוא לא, אין פה עניין אתי, כן, הוא מת מזקנה או משהו כזה, אז מותו של הכהן הגדול מחפר במובן מסוים על אותו רצח שנעשה בשגגה, והבן אדם משתחרר לביתו. כמו שכאן דינמיקות ממש של דמים שנשפחים לאדמה איכשהו. זהו, בקווים יותר כלליים הייתי, רק מוסיף אולי דבר אחד קטן, על שלא, חלילה לא הובן שלא כהלכה. אני מתלבט בזה, אני גם לכן כל כך שמח על ההזדמנות לשוחח עם אנשים שמבינים בתיאוריה המודרנית של זכויות אדם, בניגוד אליי, שאני רק יודע לקרוא טקסטים. ואני נורא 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 מפחיד אותי כשאני קורא שנגיד מדינת ישראל תהיה, יהיו בה זכויות אלו ואלו, לאור חזונם של נביא ישראל. כי אני קורא נביא ישראל ואני אומר, השם ישמור, אתה קורא, אתה לא, מפחיד, יש דברים שלא הייתי רוצה שנקרא לחזונם, וגם הם פוליפונים, נכון, ישעיהו יכול לומר, נכון, יהיה הר בית אדוני בראשי ערים, וניסאו מגבוהות וכולי, ולהגיד בכל העמים, וחיתתו חרבותם לעתים, ואז בא ישעיהו אומר דבר כזה, ובא נביא בן זמנו בדיוק, ומוסיף בסוף, הוא מצטט אותו מילה במילה, לא יודע אם מי מצטט שם את מי, ואז הוא מוסיף את המשפט, נכון, כי כל העמים ילכו איש בשם אלוהיו, ואנחנו נלך בשם אדוני אלוהינו לעולם ועד. כלומר, כאילו לא הבין כלום, קרה הכל ונגד, ואז אתה שואל את עצמך, לאלו נביא ישראל אנחנו מקשיבים, אז מכאן מגיעים החששות שלי, והנטיית הלב שלי, אני אסיים, אני לא רוצה, לא, זה כתר מלי זמן לקחת, הנטיית הלב שלי לומר, אוקיי, זו תרבות רחוקה, בסדר, זה טקסטים מפלאים, אני אוהב אותם, לומד אותם, אבל לגזור מהם את יסודות התרבות שלנו, ואת הזכויות, מה אנחנו חושבים, מה צריך להיות לאזרח, או לא לאזרח, לאדם בחברתנו, אותי זה מלחיץ. ונימה אופטימית זו. אז תודה רבה לכולכם, אני מצטערת, חרגנו קצת מהזמן, זה אשמתי. אז תודה רבה לכל הדוברים, אנחנו מסיימים כעת את הפאנל הזה, ומתכנסים שוב ב-5 וחצי שעון ישראל, שזה עוד 20 דקות, עשו לפי שעונכם. זהו, תודה רבה. תודה רבה.